ay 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 טלפון שלך, מישהו שאל אותי את הטלפון. 058. שיש לי אחת. תאי אי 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 058-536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 -
חיים לחיים, שבוע טוב. אנחנו נמצאים במוצאי שבת פרשת ויירא. כפי שכולם יודעים, היום זה יום ההולדת של הרבי הרש"ב, שבעצם אנחנו נמצאים כאן בישיבת תומכי תמימים, שזה ישיבה שהרבי הרש"ב הקים. חסידות זה התחיל מהבעל שם טוב, מהדמור הזקן, בעל התניא, אבל הרבי רש"ב בתקופת חתונת בנו, כלומר אדמור הרייץ, בשבע ברכות של חתונת בנו, הוא ייסד את הישיבה תומכי תמימים, והוא קרא לתלמידים שלומדים בישיבה בשם תמימים, ובשם נוסף חיילי בית דוד. ויש שיחה ארוכה שהרבי רש"ב דיבר על העניין של היוצא למלחמת בית דוד. אלו שנמצאים בישיבה הם בבחינת חיילים רוחניים להביא את הניצחון ואת המטרה של בריאת העולם. הגמרא אומרת שהעולם נברא בשביל הגאולה, לא איברי אלמה אלא למשיחה. העולם נברא בשביל משיח, וכדי שהעולם יגיע לעולם מתוקן, שזה שבת, אז יש תהליך, וישיבת תומכי תמימים זה שלב מכריע בהכנת העולם לקראת הגאולה.
הרבי שלנו בהתוועדות של חף מר חשבן הסביר דבר מעניין, שזה שהדמור הרשב יסד את הישיבה בשבע ברכות של בנו, מכיוון שאז נוצרה אפשרות לדור שלישי. כלומר, הוא חיתן את הבת שלו, את הבן, סליחה, היה לו בן יחיד, הרבי הרייץ, הוא חיתן אותו. במילא נוצר האפשרות שיהיה המשך לדור שלישי. כי עיקר הכוונה ועיקר ההכרעה של חיילי בית דוד יהיה בדור השלישי. כלומר, בדור שלנו. והרבי הרשב עצמו אמר, יהיה שני דורות. יהיה דור של אלו שחרפו אויביך השם, כלומר כאלו שהם יפריעו לגילוי אלוקות בעולם, ואחר כך יהיה דור שאנשים יהיה להם קרירות מסוימת בנוגע לעניין הגאולה. כלומר הגאולה יתאפס בעיניהם כדבר רחוק, לא כדבר ממשי, עכשווי, לא כדבר שזה מוטל עלינו, ולכן התלמידים הלומדים בישיבה עניינם לחיות עם השליחות להביא את הגאולה. הוא קורא להם בשם חיילי בית דוד. מה זה חייל? כל אחד יודע שהמושג של חייל זה עניין של קבלת עול. חייל, כלומר שאדם עושה מה שמוטל עליו ללא שאלות. מה שהמפקד אומר זה מה שצריך לעשות. ולפעמים פעולה קטנה אחת של חייל במקום מסוים היא קשורה עם כל המערכה. החייל שנמצא בשטח לא יודע את כל המהלכים ולא מבין את כל הדברים המתרחשים בכל הגזרות, אבל הוא יודע שמה שהוא צריך לעשות באותו נקודה זה פועל ומשליך על כל המערכה כולה. בנקודה שנייה, החייל לא נכנס לדיונים, לא נכנס למסע ומתן. אם זה פקודה אז הוא מבצע. המעלה של תורת החסידות שגם את אותם פקודות שאנחנו צריכים לעשות אנחנו יכולים וצריכים לעשות אותם בשמחה ובטוב לבב. כלומר, לא לעשות את זה רק באופן יבש בקבלת עול בלבד, אלא קבלת עול שמלווה עם הרבה תענוג ושמחה. אחד מהדברים שאנחנו רואים אצל הרבי הרשב בתורה שלו וביסוד הישיבה, שהוא רצה שילמדו את תורת החסידות באופן כזה שזה יתיישב בלב הלומד, כמו שאדם לומד גמרא עם רשי ותוספות. אדם לומד דף גמרא, אז הדברים מובנים אצלו, מתיישבים אצלו. מאמר אביי, מאמר רבא, מסברות, המחלוקת, והוא דן בדברים והוא מדבר על הדברים. הוא יכול לשאול, הוא יכול ליישב, הוא יכול להתפלפל. כלומר, זה נהפך להיות דבר שלו. אין אדם היום שלא לומד דף גמרא. היום זה דבר שכולם יודעים, דף גמרא, דף היומי, עמוד יומי, אבל זה דבר שכל אחד יכול, עם תוספות, בלי תוספות, כל אחד לפי דרגתו. הרבי הרשב בישיבה תומכי תמימים הנחיל את הנקודה הזו שאדם, תלמיד צעיר, בגיל 16, 15, 18, 20, ילמד סוגיות עמוקות בתורת החסידות ויבין אותם כמו שלומדים דף גמרא, באופן ברור ופשוט ומובן בשכל. כולנו זוכרים בקובץ של היום יום, שעכשיו מלאו 80 שנה לקובץ של היום יום בתשעים ג' תשעים ד', שהרבי הוציא את הספר הראשון. אז בין הפתגמים שכתוב שם, שהדמור הזקן לא יכל להוציא מהפה את המילה אצילות. כשהוא היה מדבר אצילות, הוא היה אצי, אצי, לא יכל להוציא את המילה. כשהיה כותב אצילות, הוא היה כותב א' צדיק י' עם פס. הדמור הזקן, נשמה חדשה, נשמה מעולם האצילות. מי שמסתכל בתניא, בליקוטי תורה, בתורה אור, רואה איפה האדמור הזקן היה, באיזה עולם הוא היה, באיזה מושגים, איפה הוא חי. הוא חי בעולם שכל כולו היה אלוקות. הרבי הרשב בא ליום ההולדת אמר שהוא פותח ליקוטי תורה בחדרו, הוא מרגיש עצמות ומהות אינסוף.
הרבי חזר על זה הרבה פעמים, שיהודי פותח לקוטי תורה, הוא פותח מאמר חסידות באמצע השבוע, על אחת כמה וכמה ביום השבת בבוקר לפני התפילה, שאדם מכין את עצמו ולומד חסידות, הוא מרגיש את הקדוש ברוך הוא. כי ההשתפכות של אדמו"ר הזקן, ההסבר והדיבורים ושילוב הפסוקים והרעיונות מכניס אותך לעולם גבוה. שהרב רשב אמר שהוא יושב אצלו בחדר ופותח ליקוטי תורה, אז הוא מרגיש, והרב אומר שזה שהרב רשב סיפר את זה, זה קשור עם כל אחד מאיתנו. שלומדים חסידות אז מרגישים עונג מיוחד. והאדמו"ר הזקן את המילה הצילות לא סיים. הרבי הרש"ב, שהיה דור חמישי לאחריו, יסד ישיבה שתלמידים בני 17, 18, 20 לומדים על הצילות, מדברים על הצילות, מתפלפלים בעולם הצילות, מדברים על זה, יודעים שעולם הצילות זה בעין ארוך אלינו, אבל מדברים על זה ודנים בזה, וזה נהיה שפה, 10 ספירות הצילות, מה ההבדל בין הצילות לביאה, מה ההבדל בין חוכמה לבינה, כלומר, נהיה פה איזה שינוי, מהפך להתקדמות הדורות, לא כדעת הטועים שכמה שהדורות יותר רחוקים ממתן תורה, חס ושלום נחסר, אלא כמה שהדורות יותר מתקרבים לקראת הגאולה, ועל אחת כמה וכמה דורנו שזה על סף הגאולה ממש, אז עד הרבה נתנו לנו עוד יותר ויותר להבין את הדברים, כדי שנחיה איתם. שיהודי לומד פנימיות התורה, מה שהרבי הרש"ב נתן לנו, הוא יכול להיות חייל מתוק. יש חייל יבש ויש חייל מתוק. אנחנו בתקופה שכל עם ישראל עכשיו נמצא באחדות, ואנחנו רק נזכרים בחיילים שמוסרים את נפשם על קדושת השם למען עם ישראל, אז כל אחד מתעורר ברגש של תשובה והתעוררות, שגם אני רוצה להיות חלק מהמערכה, על כל פנים לעשות מה שביכולתי למען ההצלחה הרוחנית של עם ישראל. כי כולנו מבינים שההצלחה היא הצלחה רוחנית. הרי אחד הדברים, אולי הדבר הבולט הכי חזק שהיה בשמחת תורה, שאם השם לא ישמור עיר שאבשקת שומר. שצריכים שמירה אלוקית. יכול להיות מערכות הגנה הכי מתוחכמות, צריכים שמירה אלוקית. שיש שמירה אלוקית אז מטאטא יורה גם. צריכים לחזק את השמירה הרוחנית. נו, אז אנחנו חיילי בית דוד, אלו שנמצאים בישיבה, אלה שבאו היום לישיבה לכבוד הרב רש"ב מייסד הישיבה, תומכי תמימים, יום ההולדת שלו, מזלו גובר, ובאנו ביחד לשבת להתחבר עם הנשמה של בעל יום ההולדת שמזלו גובר, וחושבים מה הוא אמר הרב רש"ב, אלו הנמצאים כאן, ואלו שבאים לכאן הם בבחינת חיילי בית דוד. שעניינם להביא את הגאולה. חייל עומד על משמרתו, עושה את הדברים בפקודה, לא נכנס לשקלה וטריה, איך? זה התפקיד שלי, אני צריך לעשות את זה, זה משלים את כל המערכה כולה. אבל שלומדים את פנימיות התורה של הרבי הרש"ב והרבי שלנו בשיחות ובמאמרים, אז נהיה מתיקות שלא צריך להיות דווקא רק בקבלת עול. מקבלים רגש פנימי בכל מה שאתה עושה. טוב, אז זה מה שנדרש ממני עכשיו? הייתי צריך להכין את השולחן, לערוך את השולחן להתוועדות. זה מה שהשם רוצה כרגע, אני עושה את זה. זה התפקיד שלי. אז כרגע זה סעודת דוד מלכה משיחה, מלווה מלכה, שחסידים הקפידו על זה, ומלווה מלכה לכבוד הרב הרש"ב, ואני עושה את הדברים, כי זה התכלית כרגע, מה לעשות? הנקודה הזאת היא לשלב קבלת עול ועונג, שיהודי יוכל ללמוד דברים פנימיים ויבין דברים אלוקיים ויהיה רגליו על הרצפה אבל ראשו בשמיים. אנשים חושבים שאם לומדים חסידות ומדברים על העולם האצילות, שאדמו"ר הזקן פחד לומר את המילה אצילות, למרות שהוא היה נשמה מאצילות, אבל עוד לא הגיע הזמן, עוד לא הגיע הזמן, עוד לא הגיע הזמן, והוא דיבר אצילות, א' צדיק י', זהו. ופותחים מאמרים מדור אחרי דור, ובפרט המאמרים של הרבי הרש"ב, שידוע שהוא נקרא הרמב״ם של תורת החסידות, רואים הסברים מפורטים, מבוארים, מה שחז"ל אומרים שעל שמואל, שהוא ידע מה שקורה למעלה כשביל דנהרדה, הוא הכיר את המערכת השמימית, כמו שהוא הכיר את השביל דנהרדה,
שרואים את המאמרים של הרב רשב וקוראים, רואים שהוא מכיר את העולמות העליונים וחי מה שמתרחש שם יותר ממה שאנחנו מכירים מה שקורה בחדר שלנו האישי. פשוטו כמשמעו. הוא חי שם, הוא נמצא שם, הוא מדבר על זה, הוא מסביר על זה, הוא מבאר, והוא מנגיש את זה באופן כזה שכל אחד מאיתנו יוכל להבין איך זה נוגע לו בחיי היום יום. לא רק ללמוד את הדברים איך שהם למעלה, שזה כשעצמו חוויה אלוקית, קדושה, שהמלך נותן לך להבין את מה שקורה בעולם העליון, יש לך אפשרות להיות יחד עם המלך בעצמו, להיכנס לתוך המחשבות של למעלה ברמה מסוימת, אנחנו קוראים פתיחת אליהו. להבין מה שאומרים בפתיחת אליהו, לחיות את זה, ואחר כך לחיות את זה קצת ביום יום, ולהיות אדם גשמי עם שתי רגליים על הקרקע, שהוא חי, הוא אוכל, ויש לו משפחה, כל אחד עם העניינים שלו, אבל הראש שלו מונח בעולם אחר. הוא חייל, מה שנדרש הוא עושה בקבלת עול, בשמחה ועונג, כי הוא חי במקום אחר. הוא חי במקום אחר לא כי הוא מתנער ממה שצריך להיות כאן. הוא מבין שהמערכה מוטלת עליו, וכמה שהוא יותר ילמד חסידות, וכמה שהוא יחיה יותר עמוק לפי תורת החסידות. אז במילא החיים שלו בין אדם לחברו, החיים שלו בחיי המשפחה, במקום העבודה, החיים שלו ייראו אחרת לגמרי. פתאום הוא ירגיש וידע ויבין את המשמעות הפנימית ויחיה עם זה. אין אחד מאיתנו שלא רוצה לדעת דברים מעבר לפרגוד. אנחנו כל הזמן מתעניינים בדברים שלא גלויים. מנסים להסתקרן על דברים שמעבר. ככה זה אדם, טבע האדם. אתה יכול להגיד לי אז איך עשו את זה ואיך זה? הדברים הגלויים, אנחנו פחות מתעניינים בהם. מה שיש משהו ככה, משהו מעבר, רוצים לדעת. אז מה הולך מאחורי זה? אם היה לנו אפשרות כביכול שצדיק, רבה, ישתף אותנו במהלכים רוחניים שהוא רואה בעולמות העליונים ומה צריך לעשות וכולי, מהלכים שמימיים, מה קורה כל אחד מאיתנו היה רוצה לראות מה קורה, להיכנס לתוך המחשבות האלוקיות, מה התכנון, מה קורה, איך הדברים, איך הפאזל האלוקי עובד כאן במשך הדורות עם עם ישראל, היום, ארץ ישראל, מה קורה? לראות את התמונה השלמה. המאמרים של החסידות בכלל, עכשיו אנחנו מדברים בנוגע לרבי הרשב, נותן לנו להבין ולראות דברים מעבר לפרגוד, ולחיות עם זה ולהבין, ובמילא זה גורם לאדם להסתכל אחרת. הרי שאדם נמצא במקום, או שהוא שוקע כלפי מטה, או שהוא מסתכל עם העיניים ישר, או כלפי מעלה. האדם מתחיל להיות אדם שהוא מרים את העיניים כלפי מעלה. אם הוא מסתכל כלפי מטה, כלומר, מה יצא לי באכילה ושתייה, מה יצא לי בעניינים גשמיים, כלומר שהוא משקיע את עצמו מהחלק התחתון שלו, מהלב ולמטה. מה אני ארוויח, מה אני אקבל, מה אני אוכל, מה אני אשן. יש אנשים שהם לא עד כדי כך מסתכלים ישר. לא יודע, לא לוקח את האכילה ושתייה ואת הכבוד כדבר, כטקס, כאירוע. אבל אתה יודע לראות מה שקורה בעולם וקצת להכיר אנשים. מסתכל בגובה העיניים. יש אנשים שזה התחלה של בן אדם כאדם שהוא מרים את העיניים למעלה. אדמה לעליון. אדם, שאו מרום עיניכם. אומר, רגע, מה הולך פה? מה הכוונה הרוחנית? מה הכוונה הנשמתית? קורה איזה משהו, קורה איזה אירוע, הוא שואל את עצמו, מבחינה אלוקית רוחנית, מה מתרחש כאן? אין בחיים הפרטיים שלו, בדברים שקורים לו, ואין על אחת כמה וכמה שקורה עם עם ישראל דברים. הוא מתחיל להסתכל דברים יותר עמוקים, להתרגל, להסתכל לגובה. אז האדם מתחיל להיות אדם. שהוא לא לוקח את הדברים כמובן מאליו, ולא לוקח את הדברים בצורה פשטנית, ובטח לא בצורה גשמית. הוא אומר, רגע, זה גודל משהו. מה אתה חושב? למה זה ככה גודל? מה זה הגרעין? מה זה כוח הצומח שבאדמה? איך זה קורה? מה קורה כאן? איך ההתרחשות? הוא רוצה לראות את הדברים לעומקם של דברים. פה האדם מתחיל להתחבר לדברים בפנימיות. והרב רשב, שהוא מכין אותנו לקראת הגאולה, אז הוא מגלה לנו עוד רובד ועוד רובד של הפנימיות של התורה כדי שנוכל להכין את עצמנו לקראת הגאולה באופן פנימי.
הטעות של האנשים, שכביכול נדמה לפעמים, שלומדים פנימיות התורה, זה כמו איזה חוג, סדנה ללמוד פנימיות התורה. אז יש אנשים שכבר קנו ידיעות בשעס ופוסקים, ולמדו כבר מדרשים, ולמדו קצת ספרי חקירה, כמו תשמע, אני כבר בגיל מסוים, שגם יש לי קצת זמן פעם בשבוע, ללמוד סטניה וחסידות, הייתי רוצה להכיר איזה עוד משהו מארון הספרים היהודי, שאני רוצה להיות אדם שלם, שיהיה לי ידע גם בהלכה וגם בדרוש וגם בזה. כמובן זה טוב, אבל לא על זה מדובר. כאן מדובר פשוט להתבונן ולהבין את פנימיות הדברים המתרחשים היום ועכשיו. וזה שפתחו לנו צוהר להבין דברים אלוקיים, ורוצים שנחיה עם זה, כי אי אפשר לאהוב את השם, ואי אפשר להבין דברים בצורה מוגבלת, אם אתה לא חי את הקדוש ברוך הוא בידיעה. כל דבר שאתה יותר יודע אותו, כפי שהרמב״ם כותב, כפי הדעת תהיה אהבה. אם אתה יודע אותו ועוד יודע ועוד יודע, אהבה אחרת, ההתחברות אחרת. הרי מה אדם מחפש? שיהיה לו שמחה, שיהיה לו חיות, ושיקום עם אנרגיה וירצה לעשות את השליחות שלו, בפעילות ובאקטיביות, באופן כזה שהוא לא נגרר, שהוא עושה את הדברים בחיות ובשמחה. אז בשביל זה אדם צריך להכניס תכנים פנימיים לראש, לחשוב על הדברים. זה יום ההולדת של הרב רש"ב, זה תומכי תמימים. וזה מה שהרב אמר, שזה נוסד בדור השלישי. הכוונה הייתה בחתונה של הרב הרייץ, כי אז נוצר האפשרות לדור השלישי, שזה הדור שלנו, שאנחנו צריכים להשתמש בכל האוצרות האלו. היהלומים האלו הם בשבילנו, הם בשבילנו. כולנו מכירים את הסיפור על הרב הרש"ב שהיה ילד, שהוא היה בא לסבא שלו כל יום שישי להיבחן, הוא ואחיו, רבי זלמן אהרון, באו להיבחן על מה שלמדו בשבוע האחרון. בגיל 4-5, כי זה שהרב הרש"ב היה בן 5, סבא כבר נפטר. אז הוא בכה בפרשת השבוע, למה השם לא מתגלה אלינו, התגלה לאברהם ולא התגלה אלינו. כלומר, בתור ילד, כבר המחשבה שלו הייתה, רגע, האלוקים נמצא והוא התגלה לאברהם אבינו, אז למה הוא לא מתגלה אלינו? שמעתי פעם מהרבא בהתוועדות, הרבא אמר שבכל המאמרים של הרבא הרש"ב, הוא גילה איך שהקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו. כל המאמרים האלו זה היה המשך של התגלות אלוקית. הוא אמר, כן, אני אגלה את הקדוש ברוך הוא, אני אתן לילדים, למבוגרים, שהשם יוכל להתגלות אליהם ברמה מסוימת שיתגלה. יש שהשם התגלה לאברהם ביום השלישי למילתו, ויש היום שאתה פותח ספר חסידות, ואתה לומד את זה וחי את זה ומשקיע את עצמך בתוך זה, אז כרגע ויראה אליו השם. השם מתגלה אליך ומבקר אותך ומרפא אותך מכל החולאים. בעיקר החולאים זה חולאים רוחניים. זה עיקר הבעיות. חולאים גשמיים כבר יוצאים מהם אחד, שתיים. החולאים הרוחניים, שאדם יש לו איזו מחלה רוחנית, אז צריך שהשם יבקר אותו, יוציא אותו מהחולי. יש לו איזו בעיה רוחנית שהוא נינן על משהו, והוא לא קולט את התמונה נכון. כל אחד ברמה שלו, ויש חולי רוחני שאדם בצימאון להשם, כי חולת אהבה אני. לבקר את החולה, לעזור לבן אדם, לרוות לו את הצימאון. אז הרב הרש"ב במאמרים שלו בחסידות, נתן לנו את האפשרות שנוכל לרוות את הצימאון. לחיים, לחיים, שביום כזה שאנחנו יושבים ביחד, אנחנו יושבים בשביל עם ישראל, למען עם ישראל, אנחנו עכשיו באמצע תוכנית מה צריכים לעשות, מה כל אחד יכול לעשות. אנחנו לא יושבים עכשיו כביכול חס ושלום להתעלם מדברים או לשכוח מדברים, זה חלק מהמערכה. שכל אחד במקום שהוא נמצא משואל את עצמו איזה עניינים רוחניים אני צריך להתחזק בלימוד התורה, בקיום המצוות, בגמילות חסדים, כדי לעזור לעם ישראל. כי עם ישראל זה מציאות אחת. זה מציאות אחת. מאויבי תחכמני. לא שאלו אף אחד, אתה כזה חוג, אתה כזה חוג, אתה מצביע לפה, מצביע לשם. יהודי זה יהודי. האויב לא מבדיל בין יהודי ליהודי. כי הוא יודע שכל עם ישראל זה מציאות אחת. כשאנחנו נמצאים כאן וחושבים על החלטות טובות, וחושבים אנחנו בתור תלמידים, תור יהודים, תור
איש את ראו יעזורו, מה אני יכול לעשות למען עם ישראל, ואני מחליט איזו החלטה טובה להתגייס, זה מכריע את המערכה. הייתי לפני שבוע באיזה שיעור, אז ביקשתי מהנוכחים שכל אחד יאמר איזה תובנה, מה הוא לוקח מהשבועיים שלוש האחרונים. אז נעמד איזה אדם ככה, בחור בן 30, ואמר, אני החלטתי שמכיוון שאני רואה כל כך הרבה אנשים נלחמים בחירוף נפש, יש לי איזה בעיה עם העץ הערה שלי. הוא אמר איזה בעיה שיש לו, משהו. הוא אמר, אני החלטתי שאם הם נלחמים, גם אני נלחם על זה. שומע בטלפון משהו, הוא אמר, אני נלחם על זה, ואני מחליט שאם הם נלחמים ומוכנים למסור את נפשם על זה, אני מחליט ואני משתף את כולם, אני רוצה שידעו. הוא אמר את זה ככה מתוך הלב, בכזה, הוא אומר, אני מרגיש שאם הם עושים את זה, גם אני יכול לעשות את זה, ואני אצליח ואני אלחם ואני אנצח בזה. כולם פתחו את העיניים, ככה אדם אמר לעצמו, אני רואה אנשים נלחמים ומוכנים למסור את גופם, בפשטות, למסור את הגוף מסירות נפש כמו הקדס יצחוק, בלי שאלות, בלי קושיות, בשמחה רבה. הורים לילדים עם 6 ילדים, 5 ילדים, 4 ילדים, הולכים ולא חוזרים, הולכים. אז הוא אמר לעצמו, זה היה כבר לפני שבוע וחצי, הוא אמר ברבים, הוא אמר שני דברים, אמרת, אני מחליט שאני חייב על זה להילחם על זה, ואני אנצח. כי אני מרגיש שאם אני אלחם על זה ואנצח, גם הם יצליחו. אדם לא עם זקן ארוך, ולא עם זקן לבן, ולא עם מגבט, יהודי ככה נחמד, חביב, ששומר מצוות ברמה בסיסית, אבל הוא אמר את זה ככה, והוא יחקדים, הוא אמר, אני מרגיש שאני חייב לעשות משהו, זה הוא התגייס למשהו, הוא התגייס. זה קשה לו, הוא אמר, אני מתגייס לזה, ואני אנצח, אני בטוח שאני אנצח בזה. כשאנחנו יושבים פה עכשיו בהתוועדות של חוף מר חשבון, זה לא שאנחנו יושבים ויש סלט, יש עכשיו עשרות אלפי חיילים שלא יכולים לשבת בתנאים כאלו, שום פנים ואופן, יושבים בתנאים אחרים. כשאנחנו יושבים עכשיו צריך כל לזכור, יש אנשים שיושבים עכשיו בתנאים אחרים לגמרי, והם נלחמים. כשאנחנו פה יושבים בתנאים האלו, זה לא כי אנחנו במקום אחר, נמצאים בקצה העולם. כי הישיבה שלנו באופן כזה, ברצינות ובשמחה וביטחון בהשם, ובהחלטות טובות פנימיות, כל אחד עם עצמו, אפילו משהו קטן, אבל משהו קטן שאני מתגייס על מנת לנצח. תיקח משהו אחד, אל תיקח משהו 24 שעות, אתה לא תצליח. קח איזה נקודה מסוימת, תגיד, על זה אני נלחם. אני יוצא לקרב להילחם נגד האויב שנמצא אצלי, ואני אנצח, ופתאום אתה תשמע שהיה שם ניצחון, פה ניצחון, זה עם אחד. הניצחונות הקטנים שלנו בעבודת השם, בן אדם למקום, בן אדם לחברו, זה נוגע לכלל ישראל. שהיה כאילו מצבים בעם ישראל, הרי בניהל מערכה רוחנית. דיבר עם החסידים על עניינים רוחניים, ולעשות ככה. דבר, והרבי אמר, מה שעושים פה ומצליחים, זה פועל את הניצחון הגשמי. פעם הרבי דיבר על לימוד תורה, פעם הרבי דיבר על התוועדויות. אבל הרבי דיבר נקודות שחייבים בהם להתחזק, תפילין, כל מה שהרבי. והרבי ניהל מערכה רוחנית. אנחנו חיילי בית דוד, מנהלים מערכה רוחנית אמיתית. אמיתית, לא בכאילו. אבל תיקח את זה ברצינות. תיזכר בתמונה של חייל שאתה רואה אותו איפה שהוא נמצא עכשיו. תיזכר שיש כאלו שמסרו את נפשם וגופם בפועל. ואז תשאל את עצמך, איזה דבר אני מוכן למסור? מה אני מוכן להרוג בנפש הבעמית שלי? איזה חלק בנפש, השם ינקום דמו קדושים, היה מוכן למסור את גופו על קדושת השם, ומסר בפועל, בלי שאלות, מסר בפועל. קדס יצחוק, בלי שאלות, בלי תהיות, אישה, ילדים, שום שאלות, מסר. תשאל את עצמך, איזה חלק בנפש הבעמית שיש לכל אחד מאיתנו? קיבלנו מתנה מהשם נפש הבעמית, זו מתנה טובה מאוד, אבל לפעמים היא קצת משתוללת. אז מה אני מוכן עכשיו לצאת איתה למלחמה על איזה נקודה, ואני בטוח שאני אנצח. הניצחון שלי הזה, זה ניצחון של עם ישראל כולו. זה מה שהרבא אמר, חיילי בית דוד. תלמידי ישיבות חיילי בית דוד? כן. מה שאנחנו עושים מבחינה רוחנית, כל אחד מאיתנו במקום שהוא נמצא, במשבצת שהוא נמצא, בהתמסרות, בשמחה, בביטחון גמור בהשם. ביטחון גמור, גם בביטחון במלחמה הפנימית. אני בטח אצליח. אני רוצה ואני אצליח, ואני לא מוכן לוותר לעצמי כרגע.
זה זמן מיוחד, אני לא יכול לוותר. פעם עשיתי החלטה הזאת וכבר ויתרתי לעצמי. פעמיים עשיתי החלטה וויתרתי. אבל הפעם אני עושה החלטה ואני לא מוותר. למה? כי זה זמן אחר. זה זמן אחר ואני לא יכול, לא יכול, אני לא יכול לעמוד מנגד. חייב משהו לעשות. זה חיילי בית דוד, זה חיילי בסדוביץ, זה נראה ברשע בנותם, זה יוצאים לקרב מתוך שמחה. הם אחרים? חיים לחיים. שיו אסמך היו בורכת נחל זכר הורי מורי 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 מנסה הורי מנסה מדוי לא מושיו אסמך הו בורכת נחל זכר הורי מורי מורי דש משמואל, נסע הביתה לשבת. אוי שיור אסמך ובורר אסנח לסך אורי מורי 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 מנסה ומנסה מה אוי לא אוי שיור אסמך ובורר אסנח לסך אוי מנסה מעלוי לא אוי שיור אסמך ובורר אסנח לזכר אוי מורי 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 מנסה מעלוי לא אוי שיור אסמך ובורר אסנח לזכר חיים לחיים. אני לא שתיתי. הרבי סיפר פעם בהתוועדות של חף מר חשוון סיפור על הרבי הרש"ב שהיה ילד. גם ילד צעיר. תפרו איזה בגד, תפרו לו איזה בגד, בזמניהם היו הולכים לחיית, לתפור בגד, ושבאו לקחת את הבגד, למדוד את הבגד, לראות, הולך עם אמא שלו, וקיבל את הבגד. והילד קטן, גם בגיל צעיר, כתוב שש, שבע, ילד קטן, והוא הבחין שהחיית, יש לו בכיס איזה, נשאר לו איזה חתיכת בד מהבד שהוא קיבל.
היו קונים בד, ואת הבד היו נותנים לחיית, לוקחים מידות, וכנראה נשאר איזה חלק מהבד. ובהלכה הרי כתוב שאם יש שיירים, מה צריך להחזיר, מה לא צריך להחזיר. כנראה זה היה איזה חתיכת בד, או שהוא רצה להחזיר, לא משנה, אבל זה היה אצלו בכיס. הילד בתמימות ראה את החתיכת בד, אז הוא הוציא את הנן, תפס את החתיכת בד הזה, שהציץ מהכיס של החיית. כמובן שהחיית מאוד, מאוד התבייש בזה, הוא התכוון להחזיר את זה, נשאר איזה שיירים. אחרי שיצאו, אמא שלו הרבנית מאוד מאוד הוכיחה אותו, הייתכן שהוא בייש יהודי, שהוא בייש יחב, הוא לא התכוון לבייש שום דבר, הוא ראה את החתיכת בד, הוא הוציא את הזה, לא היה פה, זה היה הוא ואמא שלו והחיית, לא היה פה אף אחד חוץ מזה, זה לא היה איזה בושה ברבים, והוא ראה את זה, והוא הוציא את זה כזה, משך את זה, היא מאוד הוכיחה אותו, והוא בכה מאוד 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 בכה, וכמה שבועות הוא היה בתוך הסיפור הזה, ולא יכל לרגע, על מה שאמא שלו הוכיחה אותו, שהוא בייש את החיית. עבר איזה כמה שבועות, חודשים, מרוב שהוא היה שבור מזה, שהוא בייש את החיית, אז הוא נכנס לאבא שלו, לרבי המערש, לבקש תיקון. כשהוא בא לבקש מאבא שלו תיקון, הרי שחסידים באים לרבי מבקשים תיקון, אז הוא אמר לאבא שהוא רוצה לדעת תיקון, מה קורה אם מביישים בן אדם, מה התיקון שצריך לעשות על זה. אז אבא שלו שאל אותו, למה אתה שואל? אז הוא אמר, לא משנה, רוצה לדעת מה צריך לעשות. אבא שלו שאל, ילד קטן, תגיד לי למה אתה שואל? הוא התחמק, אמר, לא, לא. אבא שלו ענה לו מה שהוא ענה לו. אחר כך אמא שלו הרבנית, שאלה אותו, למה לא רצית לספר לאבא, את הסיפור? אבא רצה לדעת מה היה. אז הוא אמר לאמא שלו, לא מספיק שביישתי יהודי, אני אעבור גם על לשון הרע, על רכילות, על לשון הרע. הוא לא סיפר לאבא את הסיפור. קיבל את התיקון, מה שהיה התיקון, וילד בגיל כזה, גיל צעיר, 4-5, שהוציא בתמימות, בינו לבין אמא שלו, זה כמו שילד משחק, רואה, פוציא לו בלי שום מחשבה. שיהיה לו כזה בכי וכזה כאב מזה, שאחר כך יבקש תיקון מהאבא, ושלא ירצה להגיד לאבא כדי שלא ייקשל בלשון הרע, לספר לאבא למה הוא מבקש. זה רגישות לא רגילה. אנחנו מדברים על עניין של חיילי בית דוד. אם אדם שואל את עצמו על מה אני צריך לצאת לקרב. אם צריך לצאת לקרב, להיות רגיש לבן אדם שני. שלא יהיה בטעות שתבייש מישהו בטעות. לא התכוונת. אבל אתה רואה שהרב רשב כל כך כאב לו בתור ילד, שבטעות הוא גרם בושה ליהודי. על, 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 על בגד שזה שלו וזה בתמימות. כמה שבועות כתוב שהוא בכה על זה, הוא הלך לבקש תיקון, זה תפס אותו לגמרי. לפעמים אדם חושב, אז על מה אני צריך לצאת למלחמה, על איזה נקודה? כמה חשוב העניין של בן אדם לחברו, אהבת ישראל באופן כזה, שלא לגרום למישהו בושה. נזכר שהרבי בהתוועדות של חף מר חשבן, לפני 40 שנה, היה התוועדות מאוד מיוחדת. דרך אגב, הרבי אז אמר, מלכויות מתגרות זו בזו, ולכן צריכים להוסיף בתורה ומצוות. והרבי אמר, צריך לחזק את העניין של לא ינום ולא ישן שומר ישראל, שם שומריך. הרבי אמר, להתחזק במפצועים. הרבי התחיל למנות את המפצועים, והרבי אמר, מבצע תפילין וכן טלית קטן. כך הרבי אמר, באותו הזדמנות. וכן טלית קטן. להדר בעניין של תלית קטן, שאדם הולך עם תלית קטן, ציצית, כזה בדיוק כמו שיש לך, זה מצוין, שזה נמצא אצל האדם כל הזמן, חסידים נוהגים, שאפילו בשעה שהולכים לנוח בלילה, גם לא מורידים את התלית קטן, כי זה עניין של שמירה. והריזל כתב, שהמדקדקים והנוהגים על פי הסוד, על פי פנימיות התורה, אז הם כל הזמן נשארים עם תלית קטן, לא מורידים את התלית קטן.
על כל פנים, באותו התוועדות, הרבי דיבר שהרבי רשב, אחד הדברים שהוא דרש מחסידים, להיות פנימי ולא להיות חיצון. אצל חסידים שרוצים להגיד מישהו מילת גנאי על מישהו, אז אם אומרים למישהו אריז החיצן, אומרים הוא חיצן, חיצון. זה נקרא ששאמרו עליו את המילת גנאי, בין המילות גנאי הכי כואבות. היום לא כל כך הרבה שומעים, כי היום כולם אנשים מאוד רגישים, אי אפשר להגיד לאף אחד שום מילה. אתה אומר למישהו משהו היום, הוא נפגע ואתה צריך אחר כך לעשות סדר תיקונים חצי שנה. אבל פעם חסידים היו יותר בריאים בנפשם ובגופם, ויכלו להגיד למישהו, דו ביסטה חיצן. בסדר, אם אני חיצן, אתה יודע, אז יש מי שיטפל בי, אתה רואה את זה, אז יש רופא שמוכן לטפל בי, אבל היום אנשים כולם ככה רגישים, רק מלטפים ומלטפים. אם רוצים להגיד למישהו, כמובן, שמה, אתה יכול להיות יותר פנימי. זה כבר, איך אומרים, שרוצים לדבר איתו, שיבין תרמזים. אבל פעם אמרו למישהו, דו ביסטה חיצן. היה אפשר להגיד את זה ככה בכל רם, בהתוועדות כמובן, באהבת ישראל, אבל היום זה אנשים חלשים, חלשים. על החלשים אני צריך לדבר איתם בשפה עדינה יותר. אז הרבי דיבר אז בהתוועדות על העניין שחב"ד דורשת פנימיות. הרבי אמר, דרב נשמוסייד נות גיליקטים פנימייס. הוא היה מונח בפנימיות, הוא נות גימון פנימייס. הוא דרש פנימיות. הרבי התחיל לדבר מה זה פנימיות. מה פשט להיות איש פנימי? איש חיצוני הכוונה לומר שאתה עושה משהו כי אתה רוצה להחצין את מה שאתה עושה. כמו איזה אוטו יפה כזה? כמו אוטו יפה, או כמו שאדם מגיע עם איזה אתרוג יפה לבית הכנסת, ועד שהוא מגיע למקום שלו הוא מראה את זה ל-30 אנשים, שכל אחד יראה איזה אתרוג יפה שהוא קנה. זה גם יפה, אבל זה יכול להיות שזה מגיע ממקום שהוא רוצה לראות כמה שהוא... להשוויץ כביכול. זה ברמה הנמוכה. יש ברמה יותר עמוקה, שאדם עושה דברים לא כי הוא חי את זה. הוא עושה את הדברים כדי לקבל משהו, כאמצעי למשהו. אדם לא אוכל כדי להרשים מישהו. כי אוכל זה נוגע לפנימיות של האדם. לא תמצא בן אדם שאוכל פרוסת לחם, הוא אומר, אני רוצה להשוויץ עם זה. לא, יש כאלה שמעלים לאינסטגרם את הארוחות שף. טוב, אנחנו לא מדברים על אנשים שהם ברמה ש... כתוב, מדברים על אנשים נורמליים, אתה מבין? אנשים נורמליים. אנשים נורמליים, אנשים נורמליים. אדם נורמלי לא, הוא לא אוכל בשביל מישהו. אדם אוכל כי הוא רעב. אדם לא אוכל כדי לצאת ידי חובה בפני מישהו. אם אדם אוכל כי הוא רעב, אז לכן הוא אוכל. זה נוגע לו בפנימיות. זה נוגע לו, לכן הוא אוכל. אז זה לא בשביל משהו. אם אתה עושה משהו בשביל משהו, זה נקרא אתה עושה את זה בשביל מטרה חיצונית. אם אתה עושה את הדבר כי הדבר הוא שלך, זה נקרא שהדבר הוא בפנימיות, הוא שלך. אתה חי אותו, זה חלק פנימי שבתוכך, לכן אתה עושה את הדברים. ואת הפנימי לא מחפש מחמאות ולא מחפש ישר כוח. כמו שאדם שאוכל לא אומר, למה לא אמרתי ישר כוח, אכלתי ארוחת בוקר. היית פעם בן אדם בוגר. ילד קטן אמא אומר אותו, יופי, סיימת את הצלחת, תודה רבה. האדם בוגר לא מחכה שאחרי שהוא אכל יגיד לו, אוי, יישר כוח, אכלת, כך שמח, מגיע לך, זה פרס שאכלת. למה? כי הוא אוכל, כי הוא צריך את האוכל. זה שלו. דבר שהוא שלך, אתה לא מחכה... אם אתה מחכה לקבל ממישהו יישר כוח, זאת אומרת שאתה אוחז בחיצוניות. ואם אתה עושה את הדברים, כי זה שלך, זה נקרא אדם פנימי. אז לפעמים האדם עושה דברים רוחניים, והדברים הרוחניים, הוא עושה אותם, אבל הוא מאוד רוצה שידעו מזה, ושידברו על זה, שיגידו לו ישר כוח, ויחמיאו לו, אז הוא עושה דברים טובים, אבל זה במצב חיצוני. חוזר למה שהיה היום לפני 40 שנה, הרבי דיבר בנוגע שהרבי רשב דורש פנימיות. אז הרבי אמר שני דברים, שהוא אמר, אני חייב לדבר על זה, למרות שדיברתי על זה בעבר, אבל אני אדבר על זה עוד הפעם. דבר אחד, שבשעת התפילה אנשים מסתכלים לכיוון מסוים ולא מרפים, מסתכלים לכיוון מסוים. הוא לא אמר שמסתכלים עליו. כלומר, מסתכלים לכיוון מסוים. הם מבלבלים את עצמם בתפילה, כי בתפילה צריכים לדעת דע לפני מי אתה עומד. מאז שאדם מכין את עצמו לתפילה, הרי במנה, בקריאת שמע, בפסוקי די זמרה, בברוך שאמר, בברכות השחר, צריך תמיד לזכור, דע לפני מי אתה עומד. אז מה אתה מסתכל על מישהו אחר? תסתכל על איפה אתה נמצא.
אז הרב אמר משפט כזה, זה שכתוב עיניך רואות, הוא לא, אפילו לא סיים את מורך. רבי דיבר בכזה ענווה. זה שכתוב עיניך רואות, זה רק בשעה שאומרים מאמר חסידות. אז ידוע שרואים את הרב, שהוא אומר דברי תורה, הארת הפנים שלו, אז אפשר לקלוט את הדברים יותר לעומק. אבל ככה להסתכל, והרבי התחיל לדבר על זה בכאב, הוא אמר, אני צריך לדבר על זה? למה לא זקני החסידים, למה המשפיעים לא מדברים על זה? אמר, יש לי ברירה לגשת לאותו בחור ולדבר איתו על זה, או שאני אתן לו סידור, אבל אני לא רוצה לבייש אותו. אני לא רוצה לבייש אותו. יחמנית אופשם, אני לא אבייש אותו. יש לי ברירה לגשת אליו, אני לא רוצה לגשת, אני לא רוצה לבייש אותו. זה היה עניין אחד שהרבי דיבר. עניין שני שהרבי דיבר אז באותו התוועדות, הוא אמר, נהיה לאחרונה משהו, לא זוכר, הלשון הרב אמר, פגע, ביידיש הרב אמר, מייפטון קנקן בילדרס, מצלמים בלי הפסקה, מצלמים, עושים עוד תמונות ועוד תמונות ועוד תמונות, אמר, איזה דרך זה כל הזמן לצלם, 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 אמר, יש כאלו שעושים איזה מטעמי פרנסה, אז זה יחידים, צלמים, יש כאלו שעושים איזה בשביל הפצת המעיינות, הם אומרים, שאם יהיה סאטלייט, אם יהיה לוויין ויהיה וידאו וכדומה, אז אלו שעושים איזה ככה. אבל הרב אומר, ראיתי בחור, ככה הרב בהתוודות, ראיתי בחור שנעמד ומצלם תמונות. שאלתי אותו, למדת כבר שיעור תניא היום? הוא לא הבין מה ששאלתי אותו. מה הקשר בין זה שהוא לוקח תמונות? קנקט בילדרס, ביידיש, זה כמו שאתה אומר, הוא דופק תמונות. הוא מצלם ככה, טק, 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 הרקנקט בילדרס, הוא לא הבין מה אני מדבר איתו. וזה היה לפני השקיעה, זה כבר עובר היום, ויש את השיעור תניה. הוא לא הבין מה אני מדבר איתו. רב אמר, הרב רשב דיבר כל כך הרבה על פנימיאס. והוא דיבר שלא להיות מונחים בחיצוניות של פנימיאס של סידס. חיצוניות של תמונות, לא היה אבא מן לדבר על זה בכלל. עוד פעם הרב אמר, אני צריך לדבר על זה? למה לא מדברים על זה הזקני החסידים? אני יכול לפנות אליו, הכווין לשתוק שם, אני לא רוצה לבייש אותו. אני יכול לגשת לדבר עם אותו אחד, אני לא רוצה לבייש. אז הרי מהרגישות, אני מדבר על זה ברבים, אף אחד לא יודע על מי הפרטי, זה יכול להיות שזה עניין כללי, אני לא רוצה לבייש, לא רוצה לבייש. אחר כך הרי אמר בכאב, אבל תמיד בתוך הכאב תמיד יוצא מילה מתוקה. הרי אמר, ובשביל זה אני צריך עכשיו לאסוף אנשים בהתוועדות של חף מר חשבן לדבר על זה. יהודים באו לשמוע אפרי לחברות, ואני צריך לדבר על זה, כי בכל באו לשמוע אצלי אפרי לחברות. מה באים לשמוע ממני? מילים מסמכות. אז אני צריך לדבר על זה. הרב סיים את הנושא והמשיך הלאה. אבל במילים שהוא אמר, שהרב רשב עוד גימונד פנימיס, הוא דרש פנימיות בעבודת השם, שמדברים מה צריך לקחת, איזה החלטה, איזה עניין שלוקחים, יוצאים למלחמה על משהו, על דברים של פנימיות. דברים של פנימיות, זאת אומרת שאתה עושה דבר לא בשביל למצוא חן בעיני מישהו, ולא בשביל לקבל על זה איזה תעודת הוקרה, כי זה כמו שאתה אוכל, אדם אוכל, הוא לא אוכל כדי למצוא חן, הוא אוכל כי הוא רעב. הוא רעב. עבודת השם שאתה עושה כי זה שלך. זה שלך, זה שלך. אתה מעדר במצווה, אתה מתפלל במניין, אתה מתפלל בכל רם. אתה עושה זה מצד... זה אחד הדברים ש... זה חסידות עומדת על הנקודה הזאת. שדברים צריכים להיות בצורה פנימית. זה לא דבר של מה בכך. חסידות דורשת פנימיות, זה דבר שזה... זה יסודות של החסידות. שאדם צריך לשאול את עצמו מפעם לפעם, איפה אני אוחז בעבודת השם שלי? מה אני עושה? כי אני חושב אולי מישהו ידע, אולי מישהו יגיד לי ישר כוח, ומה אני עושה? זה לא שלא צריך להגיד ישר כוח. מי שרואה ימשיך להגיד ישר כוח וימשיך להחמיא. אבל השאלה איפה אתה נמצא? זאת אומרת, מה מניע אותך לעשות את הדברים? זה לא שלא צריך להגיד ישר כוח, צריך להגיד, צריך להחמיא, צריך לפרגן, אבל זה שאומרים לו, הוא לא צריך לחכות לזה. כי אם אתה עושה דבר בפנימיות, אז מה אתה,
מה אתה מחכה? אתה מחכה להוקרה? זה שלך. דבר שהוא שלך, אתה לא מחכה עליו להוקרה. שלך, דבר שהוא צורך, צורך, אתה לא מחכה להוקרה. אדם הולך לנוח בלילה. יו, תודה רבה שהלכת לנוח, אני מאוד שמח, תן לך תעודה, תן לך פרס, אז שר. היה 1-2 בלילה, הוא היה לאיפה, הלך לנוח. הוא אומר, תאריכו את זה ותדברו על זה, שאני עשיתי, הגעתי להבנה. למה? כי הוא עושה זה בפנימיות. הוא עושה זה בשביל עצמו. בלי. בעבודת השם, שאדם אומר, הוא מגיע, אני הייתי במניין היום ראשון. אני עשיתי ככה, ועשיתי ככה, ועשיתי ככה. אתה עדיין חי עם חיצוניות. אתה עדיין מחכה לדברים מבחוץ שיחזקו אותך. זה אחד הדברים שאנשים נופלים, ואחר כך נופלים לייאוש ולמשבר. למה לא מעריכים אותי מספיק? למה אתה צריך לחכות כל הזמן להערכה? למה על ארוחת בוקר שאתה אוכל, אתה לא צריך שיעריכו אותך? אתה לא מחכה שיעריכו אותך על ארוחת בוקר. על זה אתה כן מחכה. כי עבודת השם שלך לא מספיק פנימית כמו ארוחת בוקר. על ארוחת בוקר מעולם לא עלה בדעתך שמישהו יגיד, תשמע, אני חייב לכתוב בעיתון להעריך את הבן אדם הזה, כי הוא אכל לו, לא, כי זה, אתה עושה זה בפנימיס, אתה עושה זה באמס. אתה אוכל באמס, ואתה עושה זה כי אתה צריך את זה, כי זה שלך. דבר שהוא שלך, אתה לא מחכה להוקרה מאחרים. זה כל החסידות. כל החסידות זה להביא את האדם למצב פנימי שהדברים יהיו שלו. שהדברים הם שלו, הוא לא מחכה להכרה מבחוץ. כל מי שיכול להגיד מחמאה, צריך להגיד מחמאה. אבל אתה אל תבנה את המהות שלך ואת האישיות שלך מזה שהוא לא העריך אותי, לא אמר לי תודה. אז הוא לא אמר לך תודה. אז הוא לא שכח, או שהוא קצת טיפש, או שהוא לא מספיק רגיש. אז זה צריך לדבר איתו בהזדמנות. אבל למה אתה... בחיים הפנימיים שלך, למה אתה נחלש מזה? אם אתה נחלש, סימן שאתה לא מבין שזה שלך. דבר פנימי שאתה חי איתו, אתה לא צריך עליו עניין של הערכה. הרי באז בעיתון, דרי בנשמו סיידות גימון פנימיס. הוא דרש, תגזוק, אליקטי שנחיצייניס. הרי באמר זה בכל רם. הרי בהרשב עוד גימון, אליקטים פנימיס. תהיו מונחים ליקטנישן חיצייניס, לא להיות מונחים לדברים חיצוניים. זה צריך לדבר על זה הרבה, כי זה בהמון רמות. בהמון רמות, כל אחד ברמה שלו. בעבודת השם שלנו, זה בהרבה הרבה רמות. זה עבודה, זה פרויקט של החיים. זה פרויקט של החיים. להגיד על מישהו שהוא עושה את הכל בפנימי, זה דרגה גבוהה. כל אחד יש לו חלקים שזה עדיין מחיצוניות. אבל מדי פעם להזכיר לעצמנו שזה הדרישה של הרב רשב, חיילי בית דוד, אז ממון דפון זה פנימיס, דורשים מהם פנימיס. אצל חסידים היה אומרים, אז הפנימיס דיקר מנש, הוא יהודי פנימי. זה עניין פנימי, זה היה שפה, שהיו מדברים פנימי, זה היה שפה חסידית, זה היה, שומעים את זה בהתוודיות, והיה דיבורים על זה. היום קצת מדברים הרבה על חלק מעשי, תעשה ככה, זה חשוב. אבל השפה החסידית, שאומרים, ארליקטים פנימי, אז הוא מונח בעניין פנימי, אז הפנימי, הוא אמר איזה, אומרים, תגיזוק את הפנימי סדי כוורט, הוא אמר איזה וורט פנימי. איזה וורט פנימי, זה מה שרואים שהוא מונח באיזה פנימי, שומעים שהוא רואה מעבר לחיצוניות של העולם. זה הוא אומר, הוא חוזר, לפעמים אנשים משפקים המון המון דברים שזה בחוץ נשמע טוב. תשמע, הוא לא שיווקי, זה אמר פנימי. אני אזכר עכשיו בסיפור של, סיפור של, שאפשר להמחיש מה זה עניין פנימי. היה ב-770, אצל הרבה היה בסוכות, היה כינוס צח העולמי. זה היה לפני כינוס השלוחים. היום כינוס השלוחים זה שבת מברכים כסלב, אבל עד שהתחיל כנס השלוחים, היה כל סוכות, היה מגיעים חסידים מכל העולם, ובאחד הימים היה כנס צח העולמי, זאת אומרת, היו באים השלוחים והחסידים מכל העולם, כל אחד היה מדבר מהפעילות שלו. ואחר כך היה התוועדות של הרבה, ובהתוועדות של הרבה, הרבה היה מבקש שאלו שהשתתפו ייתנו דוח קצר מה סיפרו השלוחים. אז בפני הרבה, בהתוועדות, היה אחד, הרב ויינברג היה בדרך כלל ועוד מישהו,
היה אומר, רב לייבל רסקיף ומרוקו, דר צייל סיפר שבשנה האחרונה הם התחילו את הפעילות הזאת והזאת, והיה הצלחה, והוא מציע שיחריו יתחזקו בעניין הזה. רב שלמה מטוסוב הדגירת, הוא דיבר על הנקודה הזאת. היה כנס, כל אחד דיבר, זה היה כמה שעות, ואחר כך בהתוועדות שהיה עם הרבה בכל המועד, אז הרבה היה מבקש שיתנו דיווח קצר. הרבי קיבל דוחות מפורטים, אבל הוא רצה שידברו. זה היה מאוד יפה לשמוע את זה. יש גם טייפים, אפשר לשמוע את זה. זה מאוד יפה. לשמוע בשנות החופים, היוטס, לשמוע שמעשים, זה דיבר וזה דיבר. אז לא היו, כמה חסידים היו. חסיד הגיע מדרום אפריקה. היה, זה היה משהו, אירוע מאוד יפה. בקיצור, בשנה אחת, זה היה כמדומני תופשין חוף, אני לא זוכר את השנה, אני צריך לזכר. הגיע חסיד לרבי שקראו לו חיים מוישה אלפרוביץ'. הוא היה תלמיד של הרבי רשב, לובביץ'. ואמרו עליו בישיבה שהוא בינוני של התניה. בינוני של התניה, הכוונה לומר יהודי, ששומר על המחשבה, דיבור ומעשה, 24 שעות ביממה. שהוא כל הזמן, אין סטיות, כל הזמן מדבר רק מה שהשם רוצה, חושב רק מה שהשם רוצה, לקבל כזה מחמאה, אפילו ספק, ספק שהוא בינוני, זה דבר רציני. אמרו עליו שהוא בינוני של התני. הוא היה עובד בארץ בסולל בונה. והציעו לו לעבוד בדברים אחרים, אז הוא אמר שהוא לא רוצה, הוא היה רואה חשבון טוב. אז הוא אמר שהוא סולל בונה, אז הוא יכול כל הזמן לחשוב תורה. אז הוא כל הזמן עובד פיזית, אבל אם הוא יהיה רואה חשבון, אז הוא יצטרך לחשוב חישובים, למרות שיש לו את התעודה, הוא מפחד שהוא לא יוכל כל הזמן להיות שקוע במחשבות בקדושה. אז הוא עדיף להישאר בסולל בונה, ואיך הוא הגיע לסולל בונה? איך הוא הגיע לעבוד בסולל בונה? הוא דובר בשנות ה-30. הוא עלה לארץ בצדיק ג', צדיק בייס. שנתחילת סולל... הוא יעלה לארץ והוא היה שוחט. הוא היה שוחט. הוא הגיע לראשון לציון. הוא חיפש עבודה באותם שנים. היה... איך היו שוחטים פעם? היה מישהו קונה איזה אור והיה מחפש שוחט. אז מישהו עכשיו נודע לו שהוא שוחט. זה הביא לו את התרנגול לשחוט. נו, הוא שחט, והוא ראה שהבן אדם הזה שוחט, זה משהו אחר לגמרי, זה שחיטה אחרת מהשוחט המקומי. מספרים שהבעל שם טוב היה שוחט, הוא היה משחיס את הסכין עם דמעות. שהיה כזה התרגשות, מברר ברכה. הוא היה שוחט. קיצור, אז הוא... אנשים פתאום התחילו להכיר שהשוחט הזה הוא לא כמו השוחט המקומי, שגם היה שוחט כשר וכולי. אבל ראו שזה שוחט מסוג אחר לגמרי. פתאום מפה לאוזן עבר השמועה שהאדם הזה שהגיע עכשיו לארץ, אז הוא שוחט. פתאום הוא שם לב שמדגיעים אליו יותר אנשים. מה זה יותר אנשים? כנראה פעם היה מגיע פעם ביום, אולי הגיע שתיים ביום, באותם זמנים, והיו נותנים לשוחט כמה קופקס, משהו על השחיטה, ומזה הוא התפרנס. הוא שאל, הוא התחיל להבין, שאל מה קורה, אז הוא הבין... שאנשים עזבו את השוחט המקומי פחות ובאים אליו כי כנראה מצא חיים אליהם. אז הוא נדר נדר, כך שמעתי, שהוא לא יגע יותר בסכין שחיטה אף פעם. הוא אמר, אם באתי לארץ ישראל ולקחתי פרנסה מיהודי, כביכול נכשלתי בזה שאמתתי, גרמתי ליהודי שני מיעוט בפרנסה, אז הוא נדר נדר שהוא יותר לא יגע בסכין. נדר נדר, הוא אמר, אני לא יודע, אבל הוא אמר יותר, אני לא נוגע בסכין. כי הלך לו יותר מדי? כי הוא הצליח, והוא הבין שהוא לוקח פנסה מיהודי שני. היה עוד שוחט אחד בעיר, זה לא היה ראשון לציון של היום, של 250 אלף אנשים. זה היה ראשון לציון לפני 100 שנה. אז היו שם, לא יודע, כמה יהודים היה. 100 או 200 יהודים, היה שוחט אחד. אז אתה לוקח לו את הפנסה, אז אין לו פנסה. אז הוא אמר לו, אז משם הוא הלך לסולל בונה. צריך פרנסה. אז מי שוחט ירי שמיים שהוא בינוני של התניה, הגיע לסולל בונה. מזה הוא הגיע, ככה הוא הגיע, והוא עבד בזה שנים. נחזור לענייננו. אז הוא הגיע לרבה, נסע לרבה, כי הבן שלו התחתן, אז הוא נסע לרבה. הוא היה יותר מבוגר מהרבה. ב-10-15 הוא נסע אז, היה אדם מבוגר כבר וכו'. נו, אז היה כנס צח המרכזי, וביקשו שכל אחד ידבר. אז מארץ ישראל לרבה לא הגיעו 10 חסידים. אם הגיע לחודש תשרי 2-3 חסידים, זה היה נקרא המון. היו נוסעים עם אוגנייה,
חודש, חודשיים, היית משלם מסכורת של חצי שנה, או נוסעים עם, עם מטוסים כמה תחנות, וזה היה עולה ים של כסף, לא היה שייך לנסוע. נו, אז אמרו, בתור נציג של ארץ ישראל, אמרו, מבקשים ממנו שיגיד כמה מילים מהפעילות של חב"ד בארץ ישראל. הוא היה אדם מבוגר, הוא גם פעל דברים, הוא היה ברמה שלו, מה שהוא ידע, הוא היה מוסר שיעורים וכו', אבל לא היה עורכים אחרים, ורצו שיהיה נציג מארץ ישראל. אז כיבדו אותו להגיד. נו, היה לו מה להגיד. הוא נעמד בסטנדר, אני לא יודע מה היה רמקול, בלי, עם רמקול, בלי רמקול. הוא אמר שידוע אצל חסידים, שיש קבלה אצל חסידים, שאומרים פרק תניה בעל פה, זה סגולה לטמטום הלב והמוח. כל אחד יש רגעים של טמטום המוח, שהמוח לא פתוח לקדושה, או הלב נחסם. אז חסידים ידעו שאם חוזרים פרק תניה בעל פה, זה עוזר לפתוח. אז הוא אמר, כולנו יש לנו את הבעיה של טמטום המוח והלב. הוא התחיל לחזור פרק תניה בעל פה ברמקול, סיים את הפרק תניה וחזר למקום. זה היה דרישת שלום מהפעילות של חב"ד בארץ הקודש. נציג של כל חב"ד בארץ הקודש. מדובר בשנות היהודים, היה כבר פעילות. היה בתי ספר והיה שיעורים. היה, רואים באגרות קודש, היה פעילות. הוא ידע מה שהולך, הוא לא היה מופשט. הוא יכל להגיד כמה דברים, מה שהוא יודע ומה שהוא רואה. הוא היה גר בראשון לציון, בתל אביב. הוא היה מעורה בין חסידים. הוא יכל להגיד כמה מילים. אבל הוא היה איש פנימי. אמרתי שמה, אני אתחיל לספר מה שקורה, להתאדר במה ש... לא יודע, הוא אמר. זה ברור. כולנו סובלים מטמטום המוח והלב. מי שנמצא פה, מי שלא נמצא פה. זה, אז הוא חזר פרק תני. אני לא יודע אם ההרצאה הייתה יפה. היום תביא איזה מרצה טוב. מרצה טוב, בלי להזכיר שמות, כבודם במקומה מונחים, שכל המרצים המדופלמים היום. תביא איזה מישהו, תביא אותו ממקום למקום, עם העניבה, והיום לומדים הרי את ההצגות, איך לדבר, להרים את הכל, להוריד את הכל. כל המרצים. כל המרצים היום. כן, רטוריקה, כל זה. ובסוף יגיע איזה בן אדם יגיד, רבותיי, באתי, נסעתי 3-4 שעות, וצריך לחזור פרק תני, אני חושב שזה הכי טוב שכולנו יחזור את הפרק תני, יחזור בחזרה למקום. יגידו, האדם הזה הוא נורמלי, לא נורמלי, מה הוא, שזה הוא הגיע, הוא הטריח אותנו להגיע, כולנו יודעים לקרוא תני בעל פה, שזה הוא הגיע, הוא עושה הצגות, אז זה. אפילו בחלום אי אפשר לחלום שיכול להיות כזה דבר היום. אפילו בחלום. תגיד, אתה חולם שמישהו יעשה דבר כזה היום? שמישהו יחלום? זה לא עובר במחשוב שמישהו יכול לעשות כזה קונץ. אבל אצלו זה לא היה קונץ. הוא היה איש פנימי. זה מה שהוא הבין שצריך לעשות באותו רגע. לא כי הוא רצה להרשים. לא כי הוא חשב שהאחרים יש להם טמטום הלב, והוא לא אין לו טמטום הלב. מה פתאום? הוא אמר, כולנו יש לנו את הבעיה מפעם לפעם של טמטום הלב והמוח, ויש קבלה אצל חסידים שפרק תני עוזר, ונגיד פרק תני. אז הוא אמר פרק תני, הוא חזר למקום שלו. זה דוגמה של איש פנימי. איש פנימי, זאת אומרת, הוא עושה את הדבר שהוא מונח בזה, בלי לחשוב אז מה יגידו ואיך יגידו ואיך זה יצטלם ומה ידברו. הוא נמצא שם, אז הוא נמצא שם. זה קשור עם כל אחד מאיתנו. כי ברגע האמת צריך לעזור למישהו, או לעשות משהו, אז כל אחד אומר, אז מה יגידו, ואיך יתפרש עליי, ואיך זה, ואיך זה, ואתה מונע מאלף אחד איך ואיך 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 ואיך. אתה רק שוכח, אבל איפה אתה נמצא? אם אתה היה צריך בפנימיות, אז לא היית עושה חישובים. אם אתה מונח בדבר בפנימיות, וזה שלך, אז אין חישובים. כשאתה רעב, אתה עושה חישובים, אתה נוטל ידיים ואוכל פרוסת לחם. זאת אומרת, מה יגידו עליי? אכלתי? אני לא אכלתי יום שלם. הייתי רעב, נטלתי ידיים ואכלתי. כי זה שלי, אני חייב לאכול את זה. אני לא יכול, זה שלי, זה חלק... אני לא מחפש על זה... מה, תגידו מה שתגידו, זה שלי, אני חייב לאכול את הלחם כי זה שלי. אז ככה בעבודת השם. זה מה שהרב רש"ב אמר, והרב חזר על זה היום, לפני 40 שנה, בחף מר חשוון תשין ד' מם, שהרב דיבר, רב רש"ב עוד גימון גזוק ליקטנישטין חיצייניס. כל אחד צריך להכניס את זה למחשב. למחשב שלו, חיצוניות, פנימיות. יש קצת געגועים להתוועדות כזאת שמישהו יגיד לשני זה בסטחיצן. אני לא כזה מבוגר, אבל אני זוכר כאלו התוועדויות שלא פחדו להגיד למישהו זה חיצוניות, זה לא בסדר.
אחר כך, אם היה כבר באמצע הלילה, אפשר להגיד משהו דו-מסטרחיצן. היום כאילו זהירויות מפרדים, לא כי אנחנו כאילו פנימיים. לא בגלל, כי מפחדים לדבר, מפחדים לדבר אמת, ברור, לדבר עם מקום נקי ומעבת ישראל, עם עבת ישראל, לא, אם יש אלבנת פנים וכל זה לא יעלה ולא חס ושלום, אפילו חשש של אלבנת פנים, שום פנים ואופן. אבל החסידים האלו שאמרו אחד לשני את זה, זה היה מתוך רגש של אהבת ישראל. הרב רייץ כותב שהתוועדות חסידית אמיתית זה כמו שמישהו יושב בסאונה על אחד המדרגות, ובסאונה יש את המטטה הזה שנותנים על הגב כדי להזרים את הדם, שיהיה לזרימת דם, אז הוא נותן לך ככה שיהיה, אז מדרה, מתי שכבר אתה מתחמם טוב ומישהו נותן לך, אתה אומר תן יותר חזק, תן, אי זה טוב, אי זה טוב, מתחיל להרגיש את הזרימה כמו שצריך. אבל זה צריך שיהיה חום לפני זה. אז הרב רייץ כותב שהתוועדות חסידית ראויה, אז קודם מתחממים, ואז שמתחממים, השני שמקבל את המכה, אומר, תן יותר טוב, תן, תכניס, זה טוב, זה, אני מרגיש זרימה שאני מתחיל לחיות. עכשיו, לא, אל תיתן, אל תיגע בי, אל תעשה לי זה, הרי זה פלא. אם מישהו ברחוב ויעשה לך ככה, אתה תקפות. ופה בסאונה, מישהו נותן לך עם הבזים, עם המטטה, ונשאר לך, תק, תק, ואתה אומר לו, תן יותר טוב, תן, יותר, קצת יותר, לא מספיק. ברחוב, אם היה עושה לך ככה, היית, אבל פה שכבר חם והעסק מתחמם, אז אתה יכול, אז בהתוועדות פנימית יותר, אז צריך להגיע לכזה מצב שלא, זה שאומרים לא, צריך להגיד, נו, אז תן, תן, כבר התחממנו, כבר התחממנו, אז כבר הגענו למדרגה שם שכבר חם, אז עד שכבר נכנסתי וכבר התחממנו, אז אתה לא נותן עכשיו, אז מה היה הכל לחינם עד שהתרוממתי, עד שהגענו למדרגות האלו? אז בכזה רגע אפשר לשמוע מילת אמת, מילה שבאה מפנימיס. לפני זה מדברים בחיצוניות, כל אחד מסדר את העניבה, כל אחד ככה דואג, מפחד שיגוע בכבוד שלו ושל השני. אז הכל נהיה ככה ועידת מנהלים. ועידת מנהלים בלי החלטות פנימיות. כל ככה מלמעלה. חיים לחיים, הרב רשב אמר ליקטים פנימיס. זה היום הרב דיבר על זה בהתוועדות חוף מרחשו. חיים לחיים. אוי ואנחנו עם חובץ, אין מריס אכון, אוי דרך עולה, אוי לא. ואנחנו עם חובץ, אוי דרך עולה, אוי לא. דבדוי נספתי לסכו ואנחנו עם חובץ אין מריס אכון נוי דלך עולה אוי לא ואנחנו עם חובץ אין מריס אכון נוי דלך עולה אוי לא נוי דלך עולה אוי לא לדבדוי Doy de la khole yoy lo ned vodo en zapati lo se kho van do am ko zelen ta se kho doy de la khole yoy lo van khu am kho vet mariz kho doy de la khole yoy lo hey noy de la khole yoy lo La ya dir la ya wa ya wa la ya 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 ya
la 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 Ay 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 My light did it in my eye, my eye, la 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 My light did it, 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 my Yeah, my
mama ya ya mama o yedan a mama ya ya dada ay dada da yo yeda ya mama o ya mama o ya mama o yedan a mama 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 ya yo חיים, לחיים, לחיים. חיים, לחיים. חיים. מכיוון שאנחנו נמצאים עכשיו ביחד, אפשר לדבר פתוח, נכון? אפשר לדבר פתוח. חיים, לחיים. שמוליק בן 20? כן. שמוליק ידידנו, שיהיה לו שנת הצלחה, ובעזרת השם שנצל את כל הכוחות שלו כמו שצריך, וכולם מאחלים לו. שמוליק, אתה הבאת את הדברים האלו להתוועדות? למה הבאת את זה? מי ביקש ממך להביא את זה? אתה חושב שאתה משמח מישהו עם הדרק הזה? מה אתה מביא את זה להתוועדות? מי צריך את זה? יש פה דגים, יש פה ירף שבא מסוים, יש לה פה כל כך דברים טעימים. מי צריך את זה? מי צריך את זה? אני לא מבין, אתה בחור בן 20, מביא צעצועים כמו לילדים בגן. מה לעשות עליו? זה ירף שבא אם יש לבחורים. אוקיי, לא זה מה שרציתי להגיד. לא, זה סתם, זה מצחיק, זה כמו שתביא לי פה צעצועים לילדים. תביא לי פה צעצועים לילדים, תעשי לי פינוקיו וצעצועים, קוביות. בסדר, נו. אתה בן 20, מה זה? צעצועים ילדים. דברים מתוקים תמיד יש בסוף מקום. לאוכל אין מקום. להשאיר את זה על השולחן ולאכול את זה בשמחה וטוב לבו. בפנימיס, אתה אוכל את זה בפנימיס, הכל בסדר. לא זה מה שרציתי להגיד, שמוליק. לא זה מה שרציתי להגיד. זה סתם, איך אומרים, הערה חיצונית. תאכלו ותהנו, הכל בסדר. סתם, אני לא זה מה שרציתי להגיד, אני מסיים את הסוגריים. בזמן המלחמה, השואה, אז זלמן גובריה היה מלמד ב-770, החדר של המזכירות היה כיתה של תלמידים. הוא היה מלמד תלמידים ל-12-13. בין התלמידים שלו היה רבי ישראל גורדון. ישראל גורדון נפטר השנה. ישראל גורדון הוא בן של רבי יוחנן גורדון. ישראל גורדון היה בלקר, יוחנן גורדון למד בלובביץ', יוחנן גורדון היה גבאי ב-77, יוחנן גורדון היה גבאי של גמילוס חסודים, יוחנן גורדון היה גבאי מיימן, יוחנן גורדון היה יהודי. וישראל היה בן שלו, היה לו בן ישראל, בן שולמבר, ישראל נפטר השנה. הוא היה נהג של הרב בתקופה, והוא היה שליח בניו ג'רזי, והוא היה בלקרה, ושהוא קרא בתורה, הרב אמר לליבל גרונר, שחשבתי שיש לי בעיות בשמיעה, שישרול קורא, אני רואה שזה בסדר, שאני שומע טוב. הוא היה יהודי מתוק מדבש. אז ישרול גורדון סיפר לי שהוא היה בכיתה הזאת, שלמדו. ככה אני זוכר, בכיתה שלמדו בשנות המלחמה, זלמן גורריה היה מלמד שלם במזכירס, היה כיתה לתלמידים, בסוף נדון. אז בין הפעמים הוא העביר דוח לרב הרייץ, הרב רצה לדעת מה קורה עם התלמידים. אז הרב הרייץ שאל אותו, האם הילדים כאן באמריקה יודעים מה שקורה באירופה?
זה היה באמצע המלחמה. אז מה, יודעים, אבל זה לא היה כמו היום תקשורת וכל זה. אז הרב אמר, ואתה משתף אותם בעניין שהם צריכים לדעת שזה עם ישראל, והרב היה דיבר איתו בעניין החינוך. אז מה, מסתום אומרים תהילים, כל מיני דברים. בין הדברים שהרב היה צמר לו, שבשעת המלחמה, תגיד לילדים שימעטו בממתקים. שזה יהיה ההתשתתשות שלהם. אחר כך הייתי, זה נמצא באיגרס קיידש. באיגרס קיידש, הרי זה בטח מחנכים התלמידים, שמכיוון שמעבר לים, אחינו בני ישראל, כבר שמעו מה שקורה, זה כבר היה תפקים, כבר שמעו שזה לא פשוט, שבתחלה היה נתק כמה חודשים, אחר כך הבינו שהמצב שם זה כבר, זה לא היה, הוא היה באמצע המלחמה. אז הרי ברעייץ אמר לו שבטח יהיו לתלמידים שהם טילים וזה, אבל בטח מסבירים להם שבכזה זמן, צריך למעט או ימעט, יש מכתב במיגרס קיידש. אני שמעתי שהוא, מסרול גורדון, שהוא אמר לי שהוא הגיע, זלם גורי מהחדר של הרבא, אמר שהרבא ביקש שאני אדבר איתכם על זה ולהסביר שהיא חלקת אחריות וזה, סתם, עד כאן סוף סוגריים. מה שרציתי להגיד, אבל אתה בן 20. קבל את הדברים ברוח טובה. הוא לא מקליט את זה, וכי הוא ימחוק את הכל, אז אין לך מה, לא, זה לא הולך לשום מקום, אז... אין לך מה, זה סתם הוא שם איזה את הטלפון לבלבל ססות. אל תגיד את השם יש בך. תשמע, בהתוודות שאתה חזרת עכשיו, אני מדבר ברוח טובה, באהבה גדולה, ואיך אומרים, בפתיחות. בפתיחות, אני אין לו סתם, אנחנו, איך אומרים, בישיבת מטכ"ל. בישיבת מטכ"ל צריך לדבר ברור. זה לא... בהתוודות הזאת, אחרי המיימר, הרב דיבר שיחה. דיבר שיחה על שמחה ודיבר שיחה. אז הרב אמר, זה היה יום חמישי, הרב אמר שיהודי שואל את עצמו, מה נוגע לי שבאיזה עיירה ברוסיה נולד לפני 120 שנה, הרב נשמוס איזם. זה היה התחלה, זה היה 120 שנה. סיום 120 שנה, חוף א', ממלא. ומה זה נוגע לי? הוא שואל, הוא היה היום במשרד, הוא עשה כל מיני עסקים, והוא הרבה, ציר ויל ניש, בין אם הוא רוצה, בין אם הוא לא רוצה, הראש שלו עדיין, חושב על כל מיני דברים שעכשיו קוראים לו להתוועדות, הרי בא מפני הכובד, הוא חייב לשבת בהתוועדות, אבל הוא רוצה או שהוא לא רוצה, הוא חושב על דברים שהוא, אז זה עבר היום, נכון? הוא לא מבין מה. אז הרב התחיל להגיד, הרב רש"ב ותמחה תמימי, ודיבר מאמרים, והביא אלוקות, התחיל לדבר. הרב רש"ב אמר שמתי שפותחים ליקוט יותר, אז מרגישים את עצמו סין סוף, תכניס את עצמך לחדר, תסגור את עצמך בחדר, פרמח דייגן, תסגור את העיניים, ותדמיין לעצמך שאתה עומד ליד הר סיני וליד הרב נשמוס עידן, ותלמד חסידס מה שהוא ביקש, עלי בית נפשי, הרב התחיל לדבר מילים כאלו של הווי דקחם, גיאר עין הצימר, והלוואי שיעשו את זה לא רק עכשיו בחוף מר חשבן, הלוואי שיעשו את זה פעם, כל אחד ביום, הלוואי שיעשו את זה פעם בשבוע על כל פונים, ככה במה. שיכנסו לחדר ויסגרו, ושילמד שישכח מכל העולם, מכל החי החולים, ושיזכור שכל המנטן, שכל הפליזנס שהיה לו, זה כלום, זה שיחה מאוד מרקפה, אפילו לשמוע איזה הרבה, זה כזה, החצי הראשון הרבה מאוד על שמחה, ששמחה, שהמצב, החושך יעשה ארץ, וצריך עם שמחה לפעול. אנחנו תמימים. אתה יודע, באים היום לקהילות, ונמצאים בשעת חזור הסחסידס, חזרת חסידות. אחד הדברים שאנחנו צריכים להעמיד ואת העניינים הפנימיים של חסיד וצריכים לשמור עולם יוקר מכל יוקר. יש דברים שלומדים חסיד לפני התפילה ומתפללים עם גרטל ומתפללים עם טני, פרק טני לפני זה ומתפללים אז רואים בחור נמצא ברצינות. יש את הציור של הפנימיס דיקר בוחר והחסיד ישר בוחר ואפני הפנימיס דיקר בוחר. יש ציור, כי הוא לא בעריך זה לא זה, אבל את הציור, זה הציור הרציני איך צריך להיראות. בין הדברים החשובים, חזור הסדך, זה דבר מאוד מאוד חשוב. הרבי התחיל מהמבצע הראשון שהרבי התחיל, תוף י"א, חזרת חסיד זה בתי כנסת, הרבי יסד ועד לחוזרי חזות בבית הכנסת. והרבי קיבל אותם לחדר כמה פעמים ואמר להם שיחות, חלק מהדברים מודפסים, שנסו לפסח תוף י"א פעם ראשונה, אז הרבק קרא לאחרים ואמר, אני רוצה לדעת איפה כל אחד חוזר חסידות ביום ראשון של פסח יום שני.
הרב אמר איך לחזור את החסידות ואיך חזרת חסידות זה משהו שצריך להיות משהו נעים, מתוק, ברור ואלוקי. אלוקי, מה הכוונה אלוקי? יש, אתה יודע, אתה יושב עם ספר ולמד חסידות, זה תענוג נפלא, יושבים לומדים ספר חסידות. יש חזרת חסידות שמי שלמד את המיימר, למד את המיימר לעצמו 5-6-7 פעמים, למד אותו. ואחר כך חשב על המיימר לעצמו, סיכם לעצמו נקודות מהמיימר, והמיימר הזה נמצא אצלו בראש כבר שבוע, שבועיים, הוא חי את המאמר הזה. עכשיו, שיושבים וחוזרים את המיימר, אז הוא כרגע נמצא, בזמן שהוא חוזר את המיימר, הוא נמצא בתוך המאמר, הראש שלו בתוך המיימר, הוא עכשיו שם תפוס, הוא חוזר את המאמר, ורואים יהודי שחוזר דברי אלוקים חיים, באופן כזה שהוא נמצא בתוך הדברים, והדברים יוצאים ממנו ככה בשטף, בשטף, בבהירות, בחיות, באופן שלא צריך להיעזר בשום דבר, וזה נאמר כמו שצריך. כדי שמי ששומע את הדברים, וכדי שמי שאומר את הדברים, הדברים יפעלו בו פעולה פנימית. אתה יודע, שהולכים לחזור חסידס, וחמש דקות לפני זה קוראים בשולחן שבת, או רבע שעה לפני זה, בסדר, אתה אומר את זה, יכול להיות שמצד כוח הניסים, אז מצד כוח האינסוף, מישהו יתעורר מהוורד שאמרנו. אבל אם אדם למד מיימר כל השבוע, הוא מגיע לבית הכנסת וחוזר נקודות מהמיימר, וזה מיימר שהוא למד אותו כל השבוע 5-6 פעמים, הוא רשם לעצמו נקודות, ואפילו הוא אחד הימים אפילו חשב את המיימר הזה לפני התפילה, הוא נעמד בבית כנסת, איזה בית כנסת שלו, הוא אומר, היו חי סורו, וכתוב בחסידות, מובן, אמר הזוהר, הוא חוזר את המיימר בסגנון אפילו של שיחה, אבל הוא חוזר את זה בכזה אופן, מדבר את העניין ומסביר את זה בטוב טעם, שאנשים אומרים, לא הבנתי את הכל, כי חבר רצה לתקן, דילו אבוחיין, אבל הבנתי את הדברים, זה תפס אותו, וזה שמעו את הדברי אלוקים חיים. מי שהיה במעמד של חזור הסוכסידס, תהית, ראית, זה שחוזר חסידס, זה צריך לתפוס אותו, זה צריך לכבוש אותו, את האומר, זה שלו, זה נהיה שחלק, זה חלק מהחיים שלו, כי הוא כבר שבוע, שבוע וחצי מונח בזה. מונח בזה כי כל יום הוא לומד את זה, וזה תפוס אצלו, הוא לא יכול להתנתק מזה, כי זה שלו, והוא חוזר. חוזר את המים. ואז שהוא חוזר את המאמר, זה חודר בנפש הבא משלו, חודר בנפש השכלי שלו, וגם השומעים, הוא תשמע, בן אדם הזה, המיימר זה שלו. דילו אבוחיין. זה מיימר שדילו אבוחיין. זה מיימר שהוא יתאחד עם זה. זה לא מיימר שהוא למד אותו ביום רביעי פעם אחת, ביום חמישי, ועבר על זה ככה עוד פעם, ואמר את המיימר ככה, בסדר, אמר את המיימר. זה מיימר, דגיחה זאת חסידס, דגיחה זאת הגשמק, וזה, רואים שזה שלו. אדם חוזר עניין בניגלה, עניין טוב שמונח אצלו בניגלה. הוא עומד, אתה שומע אותו, הוא חוזר עניין, אתה שומע ככה, הוא ברור, אתה שומע, אתה בחבר, איך זה מגיע? לא צריך להיות ראש טוב דווקא. צריך פשוט לחיות את זה, שאתה חי איזה עניין, אתה חי איזה עניין, אז אתה חי אותו, אתה חי את העניין, שאני ראיתי כל מיני מגידי שיעורים שאמרו שיעורים שאמרו שיעור לא יכול לדבר איתו באותו יום. עכשיו שאפילו הרב גודברג קצת יש משמע שיעורים, אז הוא תפוס בזה, הוא תפוס עכשיו זה ככה וככה, זה מונח וזה כל אחד במקום שהוא נמצא זה שלו. לא חוזרים הרי מיימר כל יום, לא חוזרים כמה פעם בשבוע, בדרך כלל חוזרים מיימר ביום הולדת, ואם השם מזכה אז זוכים לחזור עוד פעם אחת בשנה, ואם יש לך זכות גדולה אתה זוכר 3 פעמים בשנה. אפילו אני מדבר באופן כללי, תשאל כל אחד מתי הוא חזר פעם אחרונה מיימר, או ביום הולדת, או היה איזו הזדמנות, אבל זה לא משהו שכל שבוע. זאת אומרת שאדם יודע, פעם ב3-4 חודשים אני צריך לחזור מיימר חסידס. אם השם מזכה אותו והוא חוזר פעם ב3-4 חודשים, שזה מתנה אלוקית, מתנה ששווה יותר ממיליארד דולר. למה? כי זה דורש מאדם להיכנס למיימר בפנימיס. אבל אם החזוס מיימר נהפך להיות כמו שחוזרים וורד בבית הכנסת, שמכינים אותו בשבת על הבוקר, או בליל שבת מסתכלים בשולחן שבת, ועל הדרך ככה הולכים מישהו וחוזרים, ואומרים אותו בבית הכנסת 3 או 4 דקות, אז בדרך נס אולי זה יגרום משהו לאנשים, אולי, אני לא יודע, זה, או שאיך אומרים, זה נתפס בקירות של הבית הכנסת באיזה אופן, יש בזה עניינים סגוליים, אבל להגיד שמישהו יגיד, תשמע, אני מחכה לדרשן הזה, הוא מדבר 10 דקות, איזה וורט מהפרשה, איזה שיחה, אתה רואה שהוא חי את השיחה, אתה רואה שזה שלו, אתה רואה שזה השיחה הזאת, זה שיחה שהוא למדת בסדר שיחס השבוע 3-4 פעמים, הוא חזר אותה, הוא עשה לעצור נקודות, הוא נעמד, אומר את השיחה,
סגיזוק, הוא לא כזה מוכשר, אבל להיות והוא, את השיחה הזאת בישל במשך השבוע כמה פעמים, והוא חי את השיחה הזאת, אז שהוא נעמד לחזור אותה בית הכנסת, אפילו 6-7 דקות, עכשיו הוא תשמע, בן אדם הזה שהוא חזר משהו, סגיזוק. עכשיו, זה בבית הכנסת. אנחנו יושבים בינינו במעמד השמימי, הרוחני, האלוקי, הקדוש, שחוזרים דברי אלוקים חיים, שהרב עוצם את העיניים, הוא מחזיק מטפחת, וחסידים עומדים, הרב נמצא, אתה רואה שכל כולו בתוך השיחה, פרקבץ, כל כולו בתוך זה. אתה רואה שהרב חזר חסידס, אתה חוסיד, אתה לא רב, אבל רואים שהרב, וראית גם חסידים שחוזרים חסידס, ראית חסידים שחוזרים, יש להם שאדם חוזר, ראית, יצא לראות, ראית את הרב גולדברג, ראית רזכים וחוזרים, רואים חסידים, אתה רואה, חזרת המאמר, נמצא בתוך המאמר הזה, זה מאמר שהוא שכבר בעצמות שלו נמצא. אז אם היו דורשים מאיתנו כל שבוע לחזור, אז אולי איך אומרים, זה רוב טובה, אי אפשר כל כך הרבה, וגם אולי לפי הזמן. אבל בחור שיש לו מולדת פעם בשנה, והוא צריך לחזור מיימר. אני סתם מדבר מעצמי, אני חוזר מהמור כמה פעמים בשנה. לא חוזר כל שבוע. אבל מה שאני חוזר, אני לומד אותו לפני זה אולי חודש שלם. לא לומד אותו בעל פה, לומד אותו בפנים, עוד פעם ועוד פעם. אני לומד אותו בעל פה חודש שלם, לא כי אני יודע אם אני צריך אותו, אני יכול ללמוד אותו גם 3-4 פעמים ולהגיד אותו. אבל לא זה המטרה שלי, המטרה שלי שאני רוצה להיות בתוך המיימר עד הסוף. אני רוצה שהמיימר יהיה אצלי, שיחיה אצלי המיימר. אותו עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. אני אומר, צריך להגיד, לא איזה, אני לומד אותו 10 פעמים, אני לומד אותו כמה פעמים בפנים טוב, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, חוזר עליו וחוזר וחוזר ורושם לעצמי את זה. אני מרגיש שהמיימר מדבר אליי, הוא מדבר אליי ומדבר איתי, ואני גם שאני מדבר איתו, הוא שלי. הוא שלי, הוא אומר שלי, הוא נמצא אצלי, הוא נמצא אצלי בראש, נמצא אצלי, ואחר כך אני ממשיך לשמור אותו. יש מיימר שאני חזרתי לאחרונה, אני כל שבוע חוזר אותו עוד הפעם לעצמי. אני לא רוצה לעזוב אותו, עד שאני לומד מיימר רבה, אני רוצה שהוא יהיה שלי. שלי, אני רוצה, אז אני חוזר לעצמי את המיימר עוד פעם, עוד פעם. זה כזה מתנה שהשם נתנו לחזור חסידס, אין דבר כזה בכל העולם. שחוזרים חסידס, מדברים על אלוקות. אבל מדברים על זה שזה שלך, וזה היה פעם, ישבו, מניגנו ניגונים, אחר כך מי שאמר את המים, אחר גם זה היו רמות, אבל לא היה כזה מציאות, שחוזרים את המיימר כזה, יויצה זה, לא היה כזה מציאות. לפעמים הילדים בר מצווה שלא ידעו לחזור, אז נתנו להם את הספר לקרוא בפנים. ושהיה חזור עצמיים, מי שחזר, היום אתה יודע, נהיה הרבה בתי חבד, נהיה הרבה, אז בכל מיני מקומות, אז קוראים משהו בסעודה שלישית, ולומדים משהו, וככה עושים זה, איך אומרים, זכר למקדוש, עושים זכר למקדוש, פרפראות לחוכמה. כן, אבל זה לא זה, זה לא מה שצריך להיות. זאת אומרת, אנחנו בתי חתמימים, שצריכים לקדש, ולשמור את הדברים האותנטיים, הסגנון של הרב רש"ב, זה היה פנימי, להיות פנימי, נחסידס מון פנימיס, את הדברים הפנימיים שיש לנו, לשמור אותם. אבל אם תגיד צריך לשמור את התפילה בעריך 6-6 שעות, אני לא יכול להגיד דבר כזה, כי זה לא לפי הכלים שלו. אנחנו תשמע, צריך לשמור את מה שחסים, תשמור את הארנסקייט של התפילה, תשמור את החונה לתפילה, תראה שהוא מונח בתפילה, תראה שהוא במתינות בתפילה, תשמור את זה. פעם יעריך תפילה עוד חצי שעה, עוד שעה, בסדר, כל אחד לפי עניינו. תשמור את מה ששמעת, שחסדים יתפלו עד ארבע אחרי צהריים. אני לא יכול להגיד לו כזה, אני לא יכול להגיד לו דבר שזה לא לפי ערך הכלי, זה לא, אנחנו לא נמצאים במקום הזה. הקופון עם 99% מהאנשים לא נמצאים בזה. אתה יכול להגיד אותי, אבל ארנסט דוונן, תשמע, אתה רואה שהוא מתפלל, הוא ברצינות, הרגי טריינין דוונן, אתה רואה שהוא נמצא, הוא שם גרטל, אתה רואה שהוא נמצא, זה כן. זאת אומרת, יש לנו עוד כל מיני דברים פנימיים. אבל יש דברים שזה חיצוניס. מה הכוונה חיצוניס? נניח אם יהודי תפילין, זה עצמיס דיקזכן, זה עצמיס. פה אין פה איזה אבי דפנימיס. זה רוצנה רבה, זה רוצנה קדוש ברוך הוא. תעמוד ברחוב עוד יהודי ועוד יהודי. פה אי אפשר להגיד הפנימי. אפשר להגיד, תשמע, אני רואה אותו עומד במפצועים, הוא עם אוזניות, כל רגע פנוי אני רואה שהוא מסתכל בדבר מלכוס, אני רואה שהוא שומר על עצמו, אני רואה איזה הפנימיס דיקר בוחר. הוא לא ברחוב ככה, טה-טה-טה-טה-טה. אני רואה, מחפש אנשים, אני רואה, אבל הוא נמצא אוזניות, אני רואה שהוא ברחוב, בירת שמיים. אז הפנים יש דיקר בוחר, אני רואה הוא רציני. אז רואים את הפנים שלו גם במפצוע, אם רואים לכם אוזניות, יש לו שיחה בין בן אדם לבן אדם, שהוא מסתכל באיזה מקום, אתה רואה שהוא לא פרוץ, אתה רואה שהוא בסדר. אבל זה בכל אופן בחוצו. אבל חזור הסמיימר זה מהדברים המיוחדים, האותנטיים, הפנימיים, שיש לנו
להאחז בדבר אמיתי פנימי שהוא מתוק מדבש, שהוא מתוק. אין תענוג לחזור מים שקראנו אותו פעמיים שלוש. אין בזה תענוג, זה משהו כזה לצאת ידי חובה, זה נאמר בלי זה. זה נאמר שמיים שלמדת אותו שבועיים, שלוש, חודש, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, לא כי להרשים מישהו, כי אני רוצה שהמיים יהיה שלי. ואז אתה אומר אותו, צינות, עם עיניים עצומות, אתה אומר זה כמו שצריך, ואתה כל כולך בתוך המיימר, וזה גזוק. זה דיבר לי כמחיים, זה חזור הסדר, זה ונויז לימין לבונן. זה מה שהרי רבינן אמר שהוא אומר סידס בבת הכנסת, לא מבינים. אז הרי באמר לו, אבל הנשמה מבינה, הנשמה מבינה, דבר, דבר. סתם, אני אומר ניסיון, אני באתי לכל מיני מקומות שהייתי, שבתות, אמרתי בליל שבת משהו וזה, אחר כך ברבי דרייבן חזרתי חסידות גם. היו אנשים שאמרו שהכי דבר שתפסתם זה המים. בליל שבת, שיחה, לפני קריאת התורה, אחר כך התוועדות, זה. אמרו, אבל המאמר חסידות, לשמוע אותנטי, ניגנו כמה ניגונים, אחר כך לראות מישהו חוזר מים ככה, רבע שעה, 20 דקות, לא משנה, רבע שעה. לחזור מאמר ככה וזה, בתורה שזה, זה תפס. למה? כי זה עניין אמיתי, זה עניין אלוקי. זה, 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 אתה, אתה מעביר מסר אלוקי. אתה רואה שהרב אמר, הוא אומר מיימר כאין שיחה, כי הוא לא כולם יכולים להבין. כמה שנים הרב לא חזר מיימר, והבינו שזה קיטרוג. אבל לחזור מיימר זה עניין אלוקי. זאת אומרת, הבעיה לרב להגיד את המאמורים, שיגיד, לא אמר מיימר כמה שנים. עד שהרב אמר את המצו זו, מי בראשיס ממבוב, 3.5 שנים הרב לא אמר מיימר. כי זה משהו אלוקי, שנתנו לנו את זה, ונתנו לכל אחד את הזכות לומר. אנחנו לא רבה, לא שייכים לזה, אבל מה זה, החסיד צריך להבין שלחזור מיימר זה מתנה. אני חושב, תחזור מהמח זה ביום הולד שלך. כמו שצריך. זה משהו כללי, זה לא, זה מזמן לזמן זה נהיה יותר חלש כל המעמד הזה. כל המעמד וכל הארנסקייט וכל הפנים הזדקייט של הדבר הזה, כל התענוג של העניין הזה. תענוג זאת, חזר תמלג, חזר גוד, גזוק גוד. אין אחד שלא יכול, אין זה, זה, זה דמיונות. קח מיימר של דף וחצי, תגיד אותו גזוקת. תגיד, דורש ממך לחזור אותו חודש, תחזור אותו חודש, בסדר. אתה יודע שיש לך יום הולדת באלף כיסלם או באלף שבט. תתחיל 3 חודשים לפני זה. בלי לחץ, תלמד את המיימר לעצמך. כל יום, אני לא לומד את המאמר בעל פה, אני לומד אותם בפנים. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. עד שהמיימר מתיישב אצלך. אז אתה רואה, והעניין התחיל להחזיר להצחת העניין. אתה רואה שאתה אומר אותם. לא צריך להגיד את המילים מדויקות. אמרת תוכן, אמרת תוכן, זה מצוין. אז התוכן לומר את הסדר, להגיד תוכן זה טוב מאוד. זה צריך להיות גזוקת. אמירה שמרגישים שזה שאומר זה שלו. זה שלו. אם זה שלו, לא צריך להחזיק ספר. לא להחזיק ספר, זה אלבין מתקעים. אתה רואה שלא רק להחזיק, אתה רואה שזה אמירה אחרת, זה מעמד אחר, זה מעמד רוחני, מעמד שמיני. סתם, זה חבל, חבל שיש דברים כאילו מתוקים, כאילו אלוקיים, כאילו גשמק, שאנחנו מדללים אותם. זה דברים שאנחנו יכולים לשמור עליהם. תגיד, דיללנו את התפילה שהיו מתפלים עד 3-4 אחרי צהריים. לא, תשמע, אין כאילו בעל נמוך ואין כאילו בעלי ריכוז, בסדר, אז אי אפשר בכזה אופן. זה המציאות שלא אוחזים במדרגה הזאת, וזה לא... זה לא כל כך תלוי בנו. זה אדם יכול להתפעל עוד 30 שעה. אני אנסה אחר להתפעל למוסיס מ-7, מ-8, אני אומר ב-10 ולגמור ב-5. זה כל... אבל יש דברים שזה כן בידינו. אתה פשוט צריך על זה, איך אומרים? אבקשטיין זה ריכטיק, ללעמד נכון, וזה לא דורש איזה צומות וטעניות. זה דורש ארנסקייט. זה דורש ארנסקייט. מה, יש לי יום הולדת? צריך לחזור מהם, אני בגיל 20. מה, אז אני אחזור מיימר כמו איזה, כמו איזה, זה, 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 לא יודע, כמו על חצי רגל. אחזור את המיימר, זאת אומרת שאני אמות עוד פעם. כזה גשמה כמיימר, ואי חי סורם עם א', שמחי, ענו וביטל. הגשמה כמיימר, יש כמה קטעים שם, דילו עבורה, אם טיפה שצריך להסבר. אבל כלולוס המיימר, זה הגשמה כמיימר. כזה מיימר לחזור אותו בחיות, בגשמה, בכל עצמו יש תימרנו באופן זה. זה מתנה לנשמה, מתנה לעם ישראל, מפיץ אור אלוקי בעולם, מרומם את כל מי ששומע. פה, לא איזה מקורבים. פה, אומרים, תשמע, היום היה מיימר, הוא חזר מיימר, גשמק, הייתי בחור, ליקטין חסידס, ליקטין, אנחנו לא שייכים לזה? מה? ברוך השם, כל הבחורים ברוך השם טובים, וחסידישר, זה מוכשרים, נעימים, ויש לך יום הולדת פעם בשנה, כלומר שכל שבוע.
בסדר, כל שבוע זה כבר לא אי אפשר. פעם ביום הולדת ועוד פעם אחת, בסדר, אז... זה דורש רק ארנסקייט, זה דורש ארנסקייט. ארנסקייט למעמד וארנסקייט לחשיבות העניין. חשיבות, כמה זה חשוב, כמה זה יקר. כמה זה גשמק, כמה זה פשוט גשמק. גשמק אלוקי. יש גשמק אלוקי שאנחנו שייכים אליו. יש גשמק אלוקי שאני לא שייכים על זה. אבל זה גשמק אלוקי שזה כן אנחנו שייכים, זה לא... אז תגיד, שמה, יש לו אב בתענוג אם לא בזה. לא, זה לא, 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 אנחנו לא שמה. לא שמה, לא, אבל... ללמוד מים מחסידס טוב ולחזור אותו, זה גשמק. זה הערה, אתה חוזר עכשיו מים בתחילת השנה, בעזרת השם יהיו עוד ימי לודתם. לא צריך את העריכות של המים. זה יכול להיות שחוזרים מים 7-8 דקות. אפילו חוזרים את הכל ישראל. את הכל ישראל שהרבה... הכל ישראל אפשר לחזור אותו, הוא כל כך יפה, כל כך גשמק. זה תלוי ברצינות שלך כמה פעמים למדת אותו וכמה זמן זה מעסיק אותך המים לפני זה. אני חושב שמינימום, אם רוצים להיות רציניים במיימר, צריך להסיק אותנו חודש לפחות. למרות שמצד הכישרונות, אני תוך אני, כל אחד מאיתנו, מסתובב תוך שבוע, יכול ללמוד מיימר בעל פה תוכן. לא צריך על זה חודש. אבל אתה מפספס את ה, את ה, את ה, אתה מפספס את ה, את כל העניין שמיימר עניינו שידליק לך את הנשמה, שידליק לך את הנשמה, שזה יהיה שלך. אורי, נזכרתי בפרמח, הרי בוא מפרמח זכי נצים מהר. פרמח זכי נצים, הפרמח דאג, זה כאילו מילים. סגור את עצמך בחדר, תסגור את העיניים. זה אצל הרבי, זה אין הרבה פעמים כך שרבי אומר. פרמח זכי נצים מראים לו לבוך. שיהיו עצמך, תחזור את המים, תגיד, ופרמח דאג, ותסגור את העוניים. זה מילים כאלו, אבל הרבי אמר את זה, לנו. זה לא תופשין ממלב, זה לא לפני אלף שנה. עכשיו, זה האחרונה. הרבי השתמש פרמח זכי דאג, נוחה פומול. תסגור את העיניים, מתי פעם אחרונה חשבת על משיח ברצינות. אבל הרבי זה לא ישתם שזה כל פברינג, שהרבי אמר תסגור את העיניים, זאת אומרת, קח את העניין ברצינות, קח את העניין ברצינות. חיים לחיים, הרב חיטריק בעזרת השם הולד שלך, שיחזור סמיים ככה, גיזוקת. אני לא זוכר בישיבה שהרבה פעמים חזרת, נכון? אם הולד שלך בחנוכה לא, מתי את זה? בעבודה. ולא, וסתם, ולא להתחמק מלקחת מיימר קצת... לא, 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 לא מדי ארוך ולא מדי קצר. קחת מיימר שדורש ממני קצת עבדה. בסדר? שני דפים, שלוש דפים, בסדר. תלמד אותו לאט לאט, בלי לחץ, בלי לחץ, תלמד אותו בנחת, עוד פעם תחזור, עוד פעם תחזור, עוד פעם תחזור, שיהיה כמו, כמו שהיה 4-5 אצבעות, שתכיר את המים, שתחיה איתו. לא לצאת ידי חובה, לא לצאת ידי חובה. אנחנו שייכים לזה או לא? זה לא, זה לא איזה דרישה שיהיה פס, זה... דרישה שזה זה גשמק, זה גם גשמק, פשוט גשמק. זה גשמק, אתה חיה אותך, אתה מזרים לעצמך מזון רוחני, משהו נכנס בפנים, זה לא ככה, זה מזון שנכנס בפנים, וזה מדבר. חיים לחיים. אויבה אנחנו עם חובץ אין מריס לכון נאי סופים לסוף לא יכולים על זה מים חמים סוכר, מצוין אני רואה אותך לתת סוכר שלי נוידה לחולה היי נוידה לחולה יוי לא ספתי לא שחוק אנחנו עם חובץ אין מריס לכון לא ידע לכל אילום אנחנו עם חובץ אין מריס לכון לא ידע לכל אילום היי נוידע לכל אילום לדבודה ספתי לא שחוק לא ידע לכל אילום לדבודה אתם ראיתם שיצא פי א'? לפני שבוע יצא כרך פי א'. פי א' זה ראש הטבעס, אויר פונחו. אויר פונחו. ופי א', למדנו בחסידס את העניין של אף הסיסיב. אף. אף הסיסיב. זוכרים במיימר אף הסיסיב? באיזה מיימר למדנו בשיעור א' אף הסיסיב? מי זוכר? איזה? היור החוויה? היור החוויה גם הוא באף הסיסיב? אולי?
אולי נשאל בממורים של י' א' י' בייס, איפה למדנו אף הסיסי בי' א' י' בייס? נו, להוציא, להוציא ממח הזיכרון, אף הסיסי בי' א' י' בייס. הממורים הראשונים של שמחה סתירה, שהרבי דיבר שם כל הניקרו בשמי, ולכבי דיברוסי ויצרתי ואף הסיסי. מה אמר שזה לא בני שמחה סתירה טוב שני י' בייס? הרבי אמר זה אף הסיסי, שאילו מה זה יש אף, יש אפסק, שיורדים לעולם העשייה. כתוב בחסיד זה שיש אף דקדושה ויש אף דלאום הזה בקרישמו אומרים וחורו ויש אף דקדושה תורה שלמדתי באף תורה שלמדתי באף אומדולי ככה גמרא אומרת תורה שלמדתי באף עם אם זה יצא מהרב לפני שבוע אני רוצה לקרוא יש פה על צבא המון דברים יש בסוף זה ספר לא כל כך עבה בסוף שאתה מפתח של כל הספר, אז לכן זה יותר רבה. יש פה הרבה דברים להתוועד על הספר, הרבה דברים. אני רוצה להגיד שני דברים. דבר אחד, יש פה מיימר של 15 באוב. לא היו ימתויים לישראל 15 באב. הרבי הגיע את המיימר בתוף שממתס. אחרי ג' תמוז מצאו בחדר של הרבי, שהרבי הגיע את המיימר בשעתו. מהנוחה רגילה. מאוד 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 יפה. ללמוד את האנוכה איך שהרבי הגיע כתבו את האנוכה פחות או יותר איך שהרבי אמר אותה והרבי הגיע אותה ממש הגעה שלמה ואחר כך רבי יואל כתב איך שהונח אצלו את החידושים של המיימר והרבי הגיע זה מאוד יפה לראות את שני מודפסים פה זה מאוד יפה לשמוע את הטייפ לראות את האנוכה עכשיו יש בבטרה יש צילום מהגועס גם של הראשון וגם של השני קצת אבל זה מאוד גשמק, מאוד גשמק, משהו מיוחד מאוד. סתם, זה דוגמה. יש פה שהרבא מדבר על החשיבות של להניח תפילין עם יהודי, על צבא, אז הרבא כותב שלפעמים יהודי נופל ברוחו ואומר, אני רואה שיש 70 אומס, איך אני יכול לעמוד מול ה-70 אומות? אלו שעומדים על המשמר, שואלים את עצמם, אנחנו כמות קטנה, הוא מתבלבל מזה. הרב אומר, כל זה מתי שלא עושה מצווה, שהוא לא עושה מצווה, שהוא לא, שחסר במצווה מייסיס. אם הוא עושה מצווה מעשית, בשעת מעשה שהוא מניח תפילין, הוא נעשה חלק ומתאחד עם כל בני ישראל שמניחים תפילין באותו שעה בכל קץ ותבל, ועם כל בני ישראל שהניחו תפילין במשך כל השנים והדורות כולם, החל מהפעם הראשון שהתחילו להניח תפילין. כך שנעשה צבא עצום ציווס השם, בכמות ובייחוד עד למטה מסורת פוחים. והתבוענות קלה בזה, בכוחה לבטל כל העניינים של מוירח לב, כל העניינים של המליגים, כל העניינים שרוצים להחליש אותו. שהוא עושה חשבון פשוט, חשבון גשמי, שכל הכמות של 70 זאבים, עם כל העניינים שמסביבם, אין לזה ערך ממשות לגבי החלק שלו שהוא חלק אלויקה, שהוא צבא עצום של יהודים שמניחים תפילין מאז מתן תורה עד היום. וכל הצבא נעמד ולהגן ולהציל אותו, אז שהוא נזכר עליו שיש לו את הנשק האמיתי, והוא מתחבר עם כל האנוכס תפילין של יהודים מאז מתן תורה, אז איך 70 זאבים יכולים לגעת בו בכלל? לכן, בנוגע לפה, צריך להסביר לכל אלו שעומדים על הגבול, שתפקידם להגן על די שיניחו תפילין כל יום, ובימוי סחויל, השם אליקי הצבוקויס, קשו שמה החולים, רבי דיבר אז באותו תקופה על כשרות על תפילין, תרס המשפחה, אז הרבי יצא עם שלוש המבצעים של כשרות, תרת המשפחה ועד לא כסנר שהיה בתחילת השנה, ושני, יש פה הרבה דברים מעניינים, מי שרוצה לראות במפתח, אז בצוף יש ערך צבא, ערך תפילין, דברים מאוד מעניינים. אז יצא עכשיו, ממש לפני שבוע, יצא הקרח הזה. במגדל העמק, אמרתי לבחורים, שכל מי שיקבל על עצמו, ללמוד את השיחות של הספר הזה, את השיחות, בלי המאמורת, עד יוטס קיסלב, אז הוא מקבל את הספר תמורת 10 שקלים. מכיוון שפה זה סניף של תורים חתמימים, אז אני אומר את זה גם פה, שכל מי שבעזרת השם מקבל על עצמו בלי נדר, היום זה 30 יום לפני ראש השונה, יוטס חוף, צעים חיידש לפני יוטס קיסלב חוף, 30 יום לפני החג, כל השיחות בספר הם 400. אם תוריד את המאמורים, אז הם סתום לפחות 100 עמודים פחות. יש פה איזה 15 מאמורים. אז בערך 300 עמודים. מי שמקבל על עצמו, בלי נדר, יקבל בשמחה רב
הייתי נותן לו בלי כסף לגמרי, עשה ראש קולם זה רק כדי שיהיה שטטוס גשמיס בעניין. שמוליק, אתה אחראי בעניין, אתה יכול להודיע לי, מי שזה, אני אביא לו מחר, מחר מוחרתיים, יש לי בישיבה, מספיק ספרים לכולם. כמה אתם, 20? 5? 18? 21. כל מי שמ-21 מקבל על עצמו, עד יתסקיסט ללמוד את השיחות, מקבל את הספר תמורת הרף, כולל אורי מילך, שהוא גם פה אחד מהשלוחים, שליחס לזוזו ממקוימו, אין מול השליח, אלה מול גיוון השליח, שהרב, הרב קרמר סיפר לי כמה פעמים, שמתי שהרב עשה יחידס לשלוחים מאוסטרליה, אז הרב שאל איפה הקבוצה הקודמת, אז הרב אמר, מג'לב זה יחידס, מה, מחוסכים עליהם יחידס, הרב ביקש להגיד ברכה, אז חשבו שזה רק לקבוצה הנוסעת, אמרו, ואיפה הקבוצה שחזרה? הרבי חיכה 5 דקות בחדר, הם עמדו מול הרבי, הרבי חיכה 5 דקות שיקרו לכולם. שאלתי אותו איך זה היה. הוא אומר, הרבי הסתכל על השולחן, ככה, בלי להסתכל על השולחן, אומר, 5 דקות, 3-4 דקות, והם עמדו מול השולחן, תתאר לעצמך איך זה, איזה מצב זה, שהרבי לא עושה שום דבר, זאת אומרת, הרבי כביכול לא עושה, הרבי התכוון להגיד מיימר. כשנכנסו, הרבי התחיל להגיד מיד מיימר. סתום, הרבי היה במיימר, אני לא יודע, כי דרך כלל שהרבי היה מחכה למשהו, ביום קליין סיפר לי שפעם הרבי אמר לו שיביא משהו מהחדר, הוא אומר, ועד שהוא הביא, כמו זה לקח פחות מחצי דקה, הוא ראה שהרבי כבר התחיל לכתוב תשובה. את הרבי היה מיד, אין שנייה מבוזבזת, אבל פה הוא אומר שהרבי חיכה לחבר'ה האלו, והרבי הסתכל והסתכל על השולחן ואמר, חוסכים מהם יחידות. זה מילא גם מי שהיה שליח פעם, זה נכנס בעניין זה גם, כי אתה היית פה רמי לך לכמה שנים? 5, 4? איזה שנה? פי? בשנה פי א'. זה שלך, זה אתה שלך לך, אתה תחיל את זה שלך. שנה פי א', וואו. פי א' היה שנה סקוף. חוץ לשנה של קוף היה. הקוף התחיל בפי, כן? התחיל בפי. צריך לקבל בחינם. אה? יכול להיות, כן, נכון. נכון, פחד שהוא עברך ויש לו הוצאות משפחתיות, פחד ארוחת ילדים, אז צריך להחזיק, שיהיה לך חשמל ומים, בסדר, כן, נכון, לאורי מלך מגיע, זהו, מגיע לו, אתה צודק, אתה לתת לו, כן, שים חרה לך. זה ספר נפלא, תראו, הרבה פעמים, אני חוזר על זה, אבל הרבה פעמים בחורים אומרים, ומה היה עם השמונים כרכים עד זה? זה ממש המולק, זה המולק, המולק בהתגלמותו. זה יצא עכשיו, תלמד את זה. אתה נולדת עכשיו, עכשיו אתה בתיום חתמימים, עכשיו יצא פי א', אתה יכול לדרוש לשני, יש כוח הפרוטיס, יש כוח הפרוטיס, יש כוח הפרוטיס, דרשות מכאן עד אמריקה. בספר של הרבי שיוצא, ויש כוח הפרוטיס עכשיו, בזמן שנמצאים במצב כזה, שזה בזבזו היצרס. הרבי אמר, מה זה האוצרות שמוצאים במלחמה? חסידס. ככה הרבי אמר. האוצרות שמוצאים שינצחו את המלחמה, זה תרס חסידס. יוצא ספר של עדיין רבי, עדיין רבי, רבי שלך. ספר חסידס שלא למדת את השיחות של המדי. כי הם היו בשיחס קדש ביידיש, ובקושי אפשר להשיג שיחס קדש, בקושי. וגם אם זה נמצא, אף אחד לא מסתכל ביידיש, כמעט ואף אחד לא מסתכל. מוצאים דבר חדש, כתוב יפה, מרים מקיימס, ברור, יפה, וזה שיחות, אני אומר, המאמורים, זה עוד עניין, שיחות, גשמה כזכנה, המון דברים, גשמה כזכנה, פשוט דברים, הדרכה אלוקית מהרבא, הדרכה אלוקית, וזה, כמה היינו משלמים עכשיו כדי להיכנס לפברינגן של הרבא, תשמע, כתוב לך, אתה יכול לשבת לקרוא את זה, בחודש ימים, עד יתסקיס, אתה צריך להגביל זמן, חודש, זמן שתחליט, אני עושה משהו, אני לא תספיק עד הסוף, אתה הגיע לשלושת רבעי, תשלים את אחר כך את חנוכה, עוד טיפה, בסדר, אבל אני לוקח על עצמי, זה ספר שקיבלתי מהרבא, אני חושב ששלוחים היו יוצאים לשליחס, רבא היה נותן להם ללכות, תסיך, זה היה נותן ספר, יאללה, הרבא רצה לתת משהו יקר, הוא נתן משהו שלו, נתן ספר שלו לשלוחים, מה יוצא ספר? סתם, אני חושב, בוא נחשוב לרגע, יוצא ספר מהרבא, מי צריך ללמוד את זה? מי? בני ברק, ירושלים, כיפות סרוגות, למי זה מגיע? למי צריך ללמוד את זה אם לא חסידים ולא תמימים? זאת אומרת, מי? בשביל מי מבזבזים את האוצרות האלה? בשביל מי? מוציאים עוד ספר ועוד ספר. יוצא קולים, יוצא 3 פעמים בשנה יוצא בדרך כלל ספר. נו, אז בשביל מי זה? בשבילנו, תמימים. תמימים, גם בלבטים לא מצליחים לעמוד בזה, אבל תמימים יכולים.
יכולים, יש זמן, פה קצת זמן, פה מוצאים זמן, קצת בסדר, קצת מחוץ לסדר, קצת בדרך, קצת פה, קצת שם, מוצאים את הזמן. מוצאים, אתה לומד, אתה עובר, אתה עובר, אפילו לא בעיון, דעיון, דעיון, אבל גייס דורך, אתה הולך. יש פה כל כך הרבה דברים מעניינים, מעניינים, מעניינים ונוגעים. הדרכה אלוקית, השקפה אלוקית, שדיין רבה, שדיין רבה, אני זוכר שהרבה אמר, יכול לגזוק את המים, הוא לא שאלו שלו, צדוך דיין רבה, זה רבה שלך, למה אתה לא... מדפיסים ספרים בשבילנו, בשבילנו. זה כבר לא דרוש שהדמור המצוי ולא ירתוירה ולא איזה משהו שאתה יכול להגיד תשמע, זה היה בכתב רשי, שיחות של הרבי שלך, גוח הפרוטיס, אתה נמצא היום בתמחר תמימים, יצא פי א', אז זה שלך, שלך, זה האור שמגיע לך, הכל בהשגחה פרוטיס, זה יצא עכשיו בשבילך, זה תקנה אותו. עד כאן הדרשה הראשונה. דרשה שנייה, אפילו אם חס ושלום לא תקנה את כל הספר. תקנה אותו, אז תקנה אותו, פיצה אתה קונה, רחמון לצלן, לא, תאכלו פיצה כמה שרוצים, בשמחה גדולה, כל יום כמה שרוצים. הפיצה אתה קונה פעם בשבועיים מגש ב-30-40 שקל, כל אדם נורמלי קונה משהו גשמי פעם ב-30-40 שקל, פעם בשבועיים חודש, נורמלי, פעם היום, לא, לחמנייה, פעם סנדוויץ', פעם פה, פעם שם, הוא קונה. הספר של הרבי אתה לא יכול לקנות, אפילו אם תסתכל בזה רק פעמיים שלוש. אפילו אם אתה חומרים, אבל תקנה אותו, שים אותה לשולחן שלך, תסתכל בו קצת, אפילו אם אחד, על זה תשלם סכום, תשנה אותו ב-45 שקל. כל אחד מאיתנו יעשה מחשבות כמה פעמים במשך 3-4 חודשים הוא מבזבז 45 שקל. כמה, כל אחד יוצא סבב, פמפרונה פה, פחית שתייה, כל בקבוק קטן עולה לך היום, 6-7 שקל אתה, אני אומר, אבל זה מראה לך שזה יקר אצלי. זה יקר, אני קונה אותו כי זה יקר אצלי. זה יקר, הוא שלי, אני קונה אותו. ואם אני קונה, אני בטח יעיין, אני בטח ירפרף, אני בטח יסתכל. גם אם אני לא יעבור אותו מצד אחד לצד שני, אבל אני קונה אותו כי הוא יקר בעיניי, כי הוא חשוב, כי הוא שלי. גם אם אני לא אוכל שאני מצליח ללמוד את כולו. אבל לפחות את היוקר שזה שלי. מיין רבס, מיין רבס, שלי, זה שלי. שמעתי מהרבה, והרבה הגיע את השיחה הזאת. אחרי טייבס. שמתי שיוצא מיימר חדש או ספר חדש, תסתכלו שבס ואיגש, במוגה. כל חסיד צריך לומר, בשבילי נתפס ספר זה. בשביל נתפס מיימר זה, כל חסיד צריך ככה להגיד. במוגה. שיחה המוגה. כל אחד צריך להגיד, בשבילי נתפס ספר זה, בשביל שהיה יוצא ספר חדש מהרב הריאץ, שהיה יוצא מהרב מיימר של הרב הריאץ, שהרב מבקש להדפיס פעם שנייה. אני זוכר, בסתם זה סורש היו יושבים. רבי היה נכנס עם זה, עם הסידור, בתוך הסידור. שבועיים, שלוש, זה היה לא יוצא מהסידור של הרבי. מה אם שכבר היה מודפס, רק הרבי אמר להדפיס אותו עוד פעם. זה היה בתוך הסידור, הרבי מוציא אותו בתפילה, מסתכל, סוגר, נכנס בפברינג, זה, הכניס אותו כל פעם, זה כזה, כזה חביבות, זה שלי, הוא מדפיס את המים, יצא מיימר של הרבי, הרי יצא עוד פעם, יצא סייבר. שלנו עכשיו, ביזבז היצרס. עד כאן דרושה השני, דרושה הגימל, ויהיו איקר, שאצלי ברור כמו השמש בצהריים, שחסידים לומדים את זה, אז פועלים בעזה יותר מכל מה שפועלים במקומות אחרים, דרך זה. ברור שאם זה יצא עכשיו, זה הנשק שלנו, של הרבה, אם הרבה הוציא את זה עכשיו, השחסידים לומדים את זה, אז על ידי זה פועלים בגשמי, זה מה שצריך לפעול. כי זה מה שיצא עכשיו. אם זה עכשיו, אז פועלים, אז אין ברור שזה אמס, זה נכון, זה פועל את העניין ממש. נו, אולי יש כאלה שלא מונח אצלהם ככה, אוקיי. אצלי זה מונח שחוסית שעכשיו משתמש בנשק החדיש של הרבה, הוא פועל על ידי זה כל מה שצריך לפעול. ברגע שהוא לוקח את זה, זה הנשק החדש, הרבה נתן את זה, הוא לוקח את זה, משתמש בזה, פועל בזה, לומד את זה, אז הוא פועל את כל העניין. אוקיי, מי שלא מונח אצלו ככה, אז דרוש הגימל אפשר להתווכח. אין על זה, אבל על דרוש א' או הבייס, לחיים, שמוליק לחיים, שיהיה בהצלחה. יש דרוש בליקוטי תרא מבין 20 שונו, שהרבי כותב שלימוד אותו. דרוש קצר בליקוטי תרא במדבור, כדאי לך לראות אותו, לעבור עליו. דרוש קצר מבין 20. 20 בגימטרי כסר, גיל 20 זה כבר משהו אחר לגמרי, זה כבר רצינות אחרת.
פעם הבאה שאתה חוזר מהם תקרא לי, אני רוצה להרגיש אלוקות. היום גם הרגשתי, אבל הרגשתי מלכוס דה מלכוס דה אסיר. רוצה להרגיש קצת יותר, רוצה להרגיש ככה, רוצה להרגיש ככה, כן להתגלגל איתך בבצילס כזה, להרגיש, וואו, סימיים, איזה מה, תשמעו לי חזר מים, זה היה, אה, זה היה תענוג, תענוג לשמוע, שפחו חזר מים, איזה תענוג, תענוג, תענוג. יש לי בראש, אני ראיתי כל מיני אנשים שחוזרים מים, ראיתי אותה, חכה, מתי הוא יחזור פעם הבאה כזה, איזוקת, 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 שפח אלוקות, שפח אלוקות. אני זוכר מוישה סלונים, מולו ושולם, חזר באחן של פסח אצל הרבי מיימר באיזה שנה, אני לא זוכר, היה התוועדות, חזר, משכיל אם יזירו כי זה הרקיע הטוב של חוף, חזר את המיימר, זה חצי שעה, חזר, אתה ראית, היה בתוך המיימר. לא צריך לשאול, גם היום חסידים שרואים שחוזרים ברצינות. אתה זוכר את אברום ליסון מהשיכונים? אתה לא, אתה מקפה. אתה אזור אחר. אברום ליסון היה חוזר מיימר. מישהו פה מהאזור של השיכונים? אתה זוכר אותו. אתה זוכר שהוא חזר מיימר או שלא? לכבר לא? היה חזר מיימר, איזה. איציק היה חוזר מאוד יפה. איציק היה חוזר מאוד יפה. יולובה שהיה חזר מאוד יפה, מאוד יפה. איציק גינזבורג היה חוזר מאוד יפה, מאוד יפה, מאוד יפה. בואו נסנה היה חוזר מיימר, זה היה כמו הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא אין עולם. הוא חוזר את המיימר. היה חוזר הרבה ממור, היה ידע ממור עם בעל פה, הוא חזר ידע ממור עם בעל פה, נפטר בן 96, עד גיל 90 ו... 96, עד 92, 96 הוא חזר מיימר כמה פעמים בשנה, כמה פעמים בשנה הוא היה חוזר מיימר. חזר מיימר. הוא היה חוזר את המיימר, הוא היה מדבר לי, לא, היה חוזר את המיימר כזה, הספשטס דקדושה, לא, בלי גאים כזה. דו סוג חזר, דו שידי כבונה, נפדם שתי. הוא היה חוזר, היית, היה כל קולוביה. הוא היה בתוך המיימר, ראית שבן אדם, הוא המיימר היא טוב, הוא שם, הוא נמצא, וזה החיים שלו. הוא אמר לי, גמר לי, שמעתי שחוזר מיימר בבוקר, הוא חוזר בתפילה, חושב על זה עוד פעם, והוא נמצא בזה. זה תפס אותו, זה היה שם, אני אומר, שהוא עוזר. בתור ילד, הוא היה מגיע לחיפה, שחתן שלו, זה בחיפה, די בל שילדקוית. השליח של חיפה, הוא חתן אצל אברום ליסון. זה היה מגיע אליו מדי פעם. שוורה היה מגיע לזה. כל פעם שהיה מגיע, הם מכבדים אותה לחזור מים. הוא היה חוזר מור של הרב הרייץ בעיקר. הוא אמר שהוא בתור בחור, שמע אותם מהרב, הוא קיבל אותם אז. בתור בחור, היה לו כל מיני מור שהוא היה חוזר. היו מכבדים אותו כל פעם שהוא היה מגיע וחזר מים. אז היה כזה, כזה תענוג לראות יהודי חוזר בכזה. היה חוזר איזה חצי שם, הוא היה חוזר כזה. פייר, זה היה... אותו ילד, הייתי ילד בן 12-13, חוזר, חוזר בכזה אופן, כולם היו, לא היה אחד בבית כנסת שלא היה עומד ומקשיב, והיה חוזר בלושן קיידיש, כשיבינו, והיה, הוא מקונטרייסים, היה חוזר מקונטרייסים, מקונטרייסים בייס, קונטרייסים ג', היה לו מאמורים, חוץ מנאסן, היה לו מיימר, מיין גנינבר, מיין חיים, היה לו כמה שהיה חוזר, היה בקונטרייסים איזה ארבע דפים, לקח לו איזה זמן, הוא חוזר, הוא ראית אדם שחי את המאמר נמצא. זה מה שהולך להיות. משיח הולך לבוא, כולם ככה יחזרו. כמו לאורץ דיוס השם. זה מה שהולך להיות. מה שיהיה, ילמדו חסידס, יחזרו חסידס, זה מה שהולך להיות. מחכים למשיח, מה הולך להיות? יחזרו חסידס, זהו. יגמרו כל הקונצים האחרים. יחזרו חסידס, כולם יחזרו חסידס בשופי. כמו לאורץ דיוס השם, ילמדו חסידס, עבור חסידס. זה מה שיהיה, צריך לתרגל עכשיו. למדנו בדבר מלכוס שבוע שעבר. הוא אומר, הגימל מויכן, גימל מויכן חבד. גימל מויכן חבד, גימל מויכן חבד, שזה להיות מונחים בגימל מויכן חבד, עניינים עמוקים שבחסידס, ככה הרב מסביר בדבר מלכוס. שבוע הרב אומר, ויהיה רואה לו השם. שהוויהיה רואה לו השם זה על די לימוד החסידס. זה מה שהולך להיות. זה מה שהולך להיות, זה הגילוי של הגאולה. שיהיה חסידס בו רבים, בשלושו רבים. זה מתחיל מאיתנו לחיות גאולה, לחיות את העניין של החסידס כמו שצריך. ניגלה צריך ללמוד, צריך לעשות מפצועים, הכל, אבל החיים צריכים להיות, החיים צריכים להיות מסביב, העניין של מולו עוד שדה עושה שם, של לקוט, חסידס, שם היהודי צריך לחיות. חיים, שמוליק, שיהיה בהצלחה. אתה מודיע לי מחר מי רוצה את הספר, ושמחה רבה. מי שמקבל על עצמו בלי נדר, עד שתלמוד את השיחות. Thank you.
הרב פעם דיבר על להשתתף בקייטנות, אמר שהוא ייתן 50%. אז הרב אמר, ואני מתכוון איזה קייטנות שיהיה, בין אם יעשו איזה קלויזנבורג, בין אם יעשו עם זה סאטרן, זה, ואפילו אם חבד יעשו איזה גם, אני גם משתתף. הרב אמר, גם אם יהיה פה איזה עוד אנשים חוץ מהישיבה, חוץ מהשלוחים שיקבלו על זה, וזה,